יש לנו הכבוד והעונג לארח היום את מר דן מרידור, שאנחנו לא נגיד מיהו ולא נציג אותו, שזה יהיה בון לעשות את זה. לא, זה יהיה באמת מעליף. ואנחנו רוצים להודות לפרופסור אגסי, שבנדיבותו הרבה ביקש שנגיע לכאן ושנקיים את זה כמו תמיד, אף על פי שהוא בבית חולים, מחלים לכל מי שמחשיב לנו, מחלים להפליא מהניתוח. ויוסקה, אני רואה שכתוב, אבל אם הוא מקשיב, אז שלום יוסקה, אנחנו שמחים גם להיות אצלך בבית, גם לדעת שאתה בסדר. היי, תודה יוסקה, אנחנו כמו שאתה אוהב להגיד, ברוך בואכם בצל קורתך, אז אנחנו ברוך בואכם בצל קורתך, ואנחנו שמחים להיות פה, ועוד יותר שמחים שאתה בקו הבריאות והכל טוב. בשבוע הבא כולנו כאן. אנחנו היום הולכים לעסוק בענייני דמוקרטיה, סכנותיה, אימותיה, תקוותיה. בבקשה. ומה זה בכלל? ומה זה בכלל, ואם יש דבר כזה. עכשיו אנחנו, הנוהג שלנו הוא שאתה שעה מרצה, ואחר כך זה פתוח לדיון ושאלות. אני רוצה לבקש הפעם באמת לא להפריע באמצע, רק אם משהו לא מובן או שאלה, לא להעיר, להתאפק, אנחנו אחר כך ניתן לכל אחד לדבר. שבוע שעבר היה קצת פחות נחמד ומכבד, אז אני נורא מבקשת שהיום אנחנו... בבקשה. בוקר טוב, צהריים טובים, באמצע. אני אדבר באמת על דמוקרטיה. למה אני אדבר עליה? מפני שאנחנו נמצאים היום בצומת דרכים שלא הייתה בעבר. בישראל, אני רוצה לפרט את הדברים, אבל אני אתחיל בזה שידגים אולי את מה שאמרתי. אם היום מישהו בציבוריות הישראלית לוחם למען, מדבר על, נלחם על דמוקרטיה, זכויות אדם, שלטון החוק, הוא מתויג כשמאלני. אלה המילים שמנחם בגין היה אומר כל הזמן. משהו עמוק קרה פה. ונדמה לי שהדמוקרטיה היא לב העניין. ולכן אני אדבר על דמוקרטיה במונחים קצת תיאורטיים, ואחר כך על מה קורה בעולם ואצלנו. נראה לאן זה ייקח אותנו. אני חושב שאם נשאל ברחוב אנשים מה זה דמוקרטיה, יגידו זה שלטון הרוב, שלטון של מלך, ולא דיקטטור ולא שליט צבאי או איזה משפחה, אלא העם בוחר. האנשים בוחרים, באמת זה כך התפתח היסטורית מול שלטונות של... דיקטטורים למיניהם, שזה רובים מהאנושות. דמוקרטיה היא מאוד קצרת ימים. עבר השלטון לידי האזרחים, והם בוחרים על ידי רוב. מה שהרוב אומר, מכריע, זו הדמוקרטיה. ובכן, זה מה שקוראים בלוגיקה, זה תנאי הכרחי, זה בשום אופן לא תנאי מספיק. אין כמעט דיקטטור שאין לו רוב. היטלר היה רוב ולסטלין היה רוב, אין כמעט דיקטטור שאין לו רוב בהתחלה או לאורך ימיו. זאת אומרת, יכול להיות שהעם בוחר ברוב אדם או דרך שהיא לא דמוקרטית. נניח שהעם רוצה באיראן ברוב שנשים לא תוכלנה ללמוד או להתלבש כמו שהן רוצות, אז זה שלטון הרוב, זה לא דמוקרטיה. ברור ששלטון שהוא לא שלטון הרוב הוא לא דמוקרטי. אבל שלטון הרוב לבדו לא מספיק כדי להגדיר דמוקרטיה. דמוקרטיה מוגדרת על ידי האיזון בין מה מותר לרוב לעשות, כשהרוב בוחר ממשל, מה הממשל יכול לעשות, ומה אסור לרוב לעשות. מה עם זכויות האדם? במונחים אמריקאים, inalienable rights, זכויות שאי אפשר לקחת ממני. אם הרוב מחליט מחר שהג'ינג'ים לא יצביעו, השחורים או הערבים או היהודים, זה לא דמוקרטיה, אבל זה אסור לו. אם הרוב החליט שאסור לי לבקר את הממשלה, אז זה החלטת רוב, זה לא דמוקרטיה. ולכן הדמוקרטיה נבחנת באיזון בין סמכויות הרוב והמגבלות שלהן, או זכויות האדם והמגבלות שלהן, באיזון ביניהן. וזה לא חד, זה לא אחד או אפס. זה יש איזון על כל מיני מגוון רחב. יכול להיות
שלוקחים חלק מהזכויות, צריך לקחת חלק מהן. אני לא יכול לנסוע בצד שמאל, כי הממשלה אמרה, תיסעו בצד ימין. זה לגיטימי שהיא תגיד את זה. עד כמה היא יכולה להגיד? מה היא יכולה להגיד? מה אסור לזה? זה לב העניין. ראינו את זה לאחרונה בהרבה מדינות ערביות, באביב הערבי, שיצאו נגד משטרים דיקטטוריים, והיו בחירות, ונזכתה בדרך כלל למפלגה שאומרת, אללה הוא הריבון, והפתרון הוא האסלאם, במדינות שונות. ולכן כללים אלה ואחרים, זה באמת מה שהעם רצה, אבל העם לא רצה דמוקרטיה. אז זה עניין שהוא לא קשה להבין, אבל כשאתה בא ליישם אותו, אתה נתקל בקשיים, כי אין לך הגדרות פשוטות. יש דברים ידועים, אנגליה היא דמוקרטיה, או בריטניה, ואמריקה היא דמוקרטיה, ובוודאי שהמשטר הקומוניסטי הוא לא דמוקרטי, והפשיסטי לא היה דמוקרטי וכן הלאה, אבל יש מגוון דרך, והשאלה איפה אתה נמצא על המגוון הזה, איפה אתה נמצא בדרך הזאת. והעניין הזה קיבל משמעות מיוחדת בשיטה שבה הוקמה ארצות הברית, בחוקה האמריקאית. הרעיון היא מונטסקיה, אבל אחר כך באמריקה ש... לדמוקרטיה יש קריטי, מרכיב קריטי הוא מה שהם קוראים checks and balances, איזונים ובלמים, שאין אדם אחד, רשות אחת שכל הכוח אצלה. גם אם העם בחר את הנשיא באמריקה או את הכנסת, את הממשלה פה או במקום אחר, הוא לא רשאי לעשות הכל. ולא רק שהוא לא רשאי תיאורטית, יש גופים אחרים שמאזנים את הכוח שלו. אז במבנה הקלאסי, שאני לא יודע אם הוא קיים, ודאי לא אצלנו, הכנסת והממשלה או הפרלמנט והרשות המבצעת, יש ביניהם איזון. במקום שהבחירות הן מפרדות, כמו באמריקה, יש איזון. בארץ, כמו באנגליה, הממשלה היא ועדה של הכנסת. היא עובדת אצל הכנסת, ובעצם הכנסת נשלטת על ידי הממשלה בכל עניין, זה דבר. יש הסכם קואליציוני, ויש חובה לקיים את המשמעת הקואליציונית, אבל בעצם אין באיזון, איזון אמיתי. ולכן נשאר מקום מיוחד במינו לגוף שלא כפוף לרוב, ושהוא יכול להגן כנגד ה... שררה של הרוב, השרירות של הרוב, המעשים האסורים של הרוב, וזה מערכת המשפט. שהיא נדרשת להיות עצמאית. זה שיש מערכת משפט זה לא אומר כלום אם היא לא עצמאית. אם היא כפופה לשלטון, לא עשית שום דבר. ודווקא מפני שהיא לא כפופה לרוב, היא לא צריכה להיבחר מחדש כל פעם, היא לא צריכה למצוא חן בעיני הציבור, אז יש מהלך שהוא לכאורה לא דמוקרטיה, אבל בעצם לב הדמוקרטיה, שאני לא שואל מה הציבור רוצה, אלא אני מחויב לערכים מסוימים, אם הוא מחויב, זה לא תמיד כך. אם מערכת המשפט לא תלויה במצב רוח המשתנה, או בזעם, או בקעס של רוב נגד מיעוט, אז יש לה תפקיד מיוחד של שמירת זכויות המיעוט, זכויות האדם, כנגד השררה של הרוב. הרוב זה יכול להיות רוב של הרשות המבצעת, הנשיא או הממשלה, יכול להיות רוב של הפרלמנט, זה גם כן רוב, מחוקק חוקים. ולכן הרעיון הזה של ביזור הכוח בין רשויות שונות, נגעתי בעיקר ברשות השופטת, אני אגיע אליה תכף, אבל זה לא רק שם, אחד העקרונות היסודיים של הדמוקרטיה הוא השוויון. אם לא כולם שווה ערך, אז למה לא שוקלים את הקולות? לא שוקלים, סופרים אותם. אני טיפש והוא חכם, הקול שלנו הוא קול אחד. אני מעדה כזאת ומעדה אחרת, הכל הוא כל אחד. אם יש משטר שבו לא כולם משתתפים בהצבעה, הוא לא דמוקרטי. דרום אפריקה, שהיו בבחירות, דרום אפריקה האפרטהיידית, היא לא הייתה דמוקרטיה. הייתה דמוקרטיה, שיטה דמוקרטית לחלק מהציבור, לפי הבחנה גזעית, אבל לא הייתה דמוקרטיה. זאת אומרת, שוויון הוא דבר קריטי. והחירויות היסודיות, חופש הביטוי, חופש התנועה, הזכות לחיים וכן הלאה, הם דברים יסודיים שאם הם אינם קיימים, הדמוקרטיה באמת בסכנה אמיתית. וההגנה עליהם היא עוד פעם הגנה לא בידי הרוב, כי הרוב מטבעו יכול לעשות דברים שאסור לעשות בדמוקרטיה. ולמשל חופש הביטוי, מדינה שאין בה עיתונות חופשית, עיתונות זה ביטוי ישן, תקשורת חופשית, היא לא דמוקרטית. גם אם קוראים יש בית משפט ויש פרלמנט, אם אין, אנשים לא יכולים לדבר ולהביע דעתם, זה משטר אחר, הוא לא דמוקרטי. ואני לא רוצה להרחיב, אני אומר, זה דבר מאוד מאוד רחב. בדרך כלל הוא מוסדר בחוקה. בכל העולם, נניח את בריטניה רגע בצד, אפשר לדבר עליה, יש חוקה. וחוקה בדרך כלל נכתבת עם ייסוד המדינה או אחרי זה הפיכה, זה לא תהליך שהוא נעשה בהדרגה. יש רגע חגיגי שכולם נכונים לחשוב לעומק, כמו הפדרליסטים באמריקה בזמן כתיבת החוקה האמריקאית, אבל גם בכל העולם, אין כמעט מדינה שאין לה חוקה. לנו אין.
אחד מן ה... נגיד בצורה עדינה, השגיאות של בן גוריון הייתה שהוא לא רצה חוקה. למה אפשר לדבר על זה? זה כבר יכנס לרכילות הפוליטית, אבל זה לא בגלל דתיים. הדתיים לא היה להם כוח להשפיע, הוא לא רצה חוקה. הוא לקח את המודל הבריטי, אבל נניח על זה. אז אנחנו בלי חוקה. ואיך אנחנו בכל זאת נשמרנו כדמוקרטיה? אנחנו דמוקרטיה, באופן מובהק, הרבה שנים, ובמצבים קשים של מלחמה, מאבקים. אנחנו דמוקרטיה בעיקר בגלל מערכת המשפט. כשבית המשפט היה אקטיבי, לא כמו היום, בניגוד למה שאומרים, בקום המדינה, כשבשנת 49 או 50 אומר בית המשפט לבן גוריון, שהיה אז כמעט חצי אל, אם כי הוא לא כך האמין באלוהים, אני חושב, אבל היה באמת הכל, אחרי שהתאוששנו רק מלחמת הקוממיות, הוא אומר לו, אתה לא יכול לא להעסיק אדם מפני שהוא היה איש לחי אלדד, בג"ץ אומר, אתה תעסיק אותו. אי אפשר לפסול אדם, זה לא פשוט. כשב-53 אומר בג"ץ, שופט אגרנט, לבן גוריון או לממשלה, אתם לא יכולים לסגור עיתון כי הוא מזיק לביטחון. בעניין ביטחון אתם לא מחליטים לבד, אני, בית המשפט, מחליט אתכם מה האיזון בין זכויות אדם לביטחון. זו אמירה מאוד תקיפה, בשנת 53, לא היום. ועוד עשרות דוגמאות, אני לא רוצה לעזות אתכם מהמקצוע שלי, שבית משפט בתחילה הוא שקבע, את המבנה הדמוקרטי של ישראל יותר מכל אחד אחר. העובדה שעד היום הזה אין בכנסת חוק יסוד שאומר כל האנשים שווים, אין מדינה שאין בדבר כזה, ויש שוויון, זה כי בית משפט קבע את השוויון כערך, לא כי הכנסת קבע, אני לא קבע. או שאין חוק שאומר חופש ביטוי, חוק יסוד. יש חוקים שונים על שוויון בעבודה, דברים כאלה, אין חוק יסוד, אין מדינה אחרת. בית המשפט עשה את העבודה הזאת יותר מכל מערכת אחרת, ואני אומר דווקא בית המשפט בשנים הראשונות, ודווקא שופטים שנחשבים כאילו שמרנים לפי הקטגוריות החדשות, השופט לנדאו בחופש הביטוי היה מאוד מובהק, השופט, אגב, לנדאו שביטל חוק של הכנסת, בבג"ץ ברגמן, מי שמכיר, חוק שעסק במימון מפלגות, ונתן למפלגות גדולות יותר מקטנות, וזה סתר את סעיף השוויון, עוד הרבה לפני המהפכה החוקתית שאני מואשם בה יחד עם אחרים, אמר בבג"ץ, חוק הזה לא תקף. אתה לא יכול לנהוג, כן, בבקשה? איך קראו לבג"ץ? ברגמן. ברגמן הגיש בג"ץ, החוק של מימון מפלגות נתן לגדולים יותר, הוא אומר, זה לא שוויון בחירות, השוויון צריך להיות, וביטלו חוק, בוטל חוק. או בג"ץ, גם שופט לנדאו אגב, יהודי, הכרתי אותו היטב, והחבר טוב של הוריי, והבן בית אצלנו, אני יכול לומר, הציבור יודע, היה השקפות מאוד לאומיות, אחרי שהוא עזב, הוא כתב מאמרים ודברים, איש ארץ ישראל השלמה, אבל הוא נתן את פסק הדין שמוריד את אלון מורה. למנחם בגין שרק נהיה ראש ממשלה. בימים ההם, לא באלה, הייתה רטוריקה אולי אחרת בפסקי הדין, ובית המשפט שמר על הערכים הכי יסודיים, וקבע אותם כערכי יסוד במדינה הזאת במשך כל השנים, וזה היה מקובל. באין חוקה, כאשר זה משתבש, אנחנו בבעיה. מה זה משתבש? אם אני אתן דוגמה אולי באופן מפלגתי דרך תנועת הליכוד שהייתי בין אנשיה, אולי השליחים שלה, לא רוצה להשתמש במילים יותר גדולות, במשך הרבה שנים, מנחם בגין דרש כל הזמן חוקה, והוא דרש בנאומים בלי סוף, שבית משפט יוכל לפסול חוקי כנסת, והוא אמר, אני יודע שתגידו לי שהם לא נבחרו, זה בדיוק העניין, אני רוצה אנשים שלא צריכים להיבחר, שישמרו על האדם כנגד הרוב. לא עובד, עובד, תראו באמריקה זה עובד, עושים טעויות, עושים, אבל זאת הדרך הטובה ביותר להגן על האדם. כמובן, אני מוסיף משהו שהוא לא אמר, גם זה לא מבטיח כלום. בית המשפט האמריקאי, מ-1776 ועד 1860 ומשהו, ימי לינקולן, אצלו כושי לא היה אדם, ואישה לא הצביעה, וזה היה בית משפט שקיבל את זה. יכול גם מחר להיות בית משפט כזה פה, אנחנו הולכים באיזה כיוון של, איך אומרים, שמרנים. יכול להיות, בית משפט באמריקה אחר ביטל את רו ורסוס ווייד, הזכות להפלות. בית משפט לא מבטיח כלום בכשי עצמו. אבל אם הוא בית משפט שמחויב לערכים היסודיים של דמוקרטיה, זכויות האדם, מרכזיות האדם, החופש של האדם, השוויון בין האנשים, אז יש בו אלמנט מאוד משמעותי של איזון שמבטיח דמוקרטיה. וזה, תנועת הליכוד הייתה מחויבת לזה. אגב, היא נקראת בשם הרשמי שלה, שבגין קבע אותו, תנועה לאומית ליברלית, כך כתוב, הליכוד תנועה לאומית ליברלית, מאוד לאומית, העניין הלאומי היהודי, מרכז ההוויה הפוליטית, מאבק על הקמת המדינה, מאבק על ביטחון המדינה, זה לא צריך להגיד, על גבולות המדינה, כל זה נכון,
אבל באותה עת גם מאוד מאוד ליברלי, מאוד דמוקרטי, מגן על בית המשפט ועל זכויות האדם, זה הייתה תנועה, הקוד הגנטי שלה היה האיזון הזה, שהוא לא קל אבל הוא קריטי, הוא מאפיין אותה, זה לא, שקום ימין, בגין אף פעם לא קרא לעצמו ימין אגב, תמיד הוא אמר מה לי ולימין, אבל מפני שיש איזון, אני לא נכנס עכשיו לוויכוחים על, על הסוג המדיניות שנקטה, אבל הערכים היסודיים היו מוסכמים. ממארי ארי נגיד במפ"ם ועד חירות, אף אחד לא דיבר אחרת. אז היו ויכוחים על הרבה מאוד דברים. יחסים גרמניה ושילומים ושטחים ושלום ומשטר כלכלה מכוונת או כלכלה חופשית. היו ויכוחים קשים, חלקם ברחובות עם, עם הפגנות והגיעו לפעמים לאלימות. אבל אף אחד לא חלק על הערכים היסודיים. לפחות לא בפומבי, זה השיח. חוץ מאשר שולי השוליים הקיצוניים שאף אחד לא התחשב בהם, היו מחוץ לשיח למעשה. זה השתנה. הערכים האלה היום תחת מתקפה קשה, ומוגדרים כלא פטריוטים ברובם, קיצוניים מאוד. זה דבר שלא היה עד היום. וזה חשוב, א', בגלל הערכים, ב', בגלל המושג של קבלת הדין. זאת אומרת, אני יודע שאני בדעה אחת ואתה בדעה שנייה, אבל כשיש הכרעה או של הבוחרים, או של בית המשפט, אני מקבל את ההכרעה. כשהיא קשה לי, זה המבחן, או כשהיא קלה לי, כולם קל להם מאוד. וזה בגרון, אני מניח, לא אהב את בגץ כל העם, או את הבגצים האחרים שאני לא אזכיר אותם אחד אחד, אבל לא עלה בדעתו להגיד, אנחנו נהפוך את זה, מקבלים את הדין. ואני מניח שבגין לא נהנה מאילון מורה. אבל הוא מיד, בישיבת הממשלה, אגב, שאני לא הייתי אז מזכיר הממשלה, אבל קראתי את הפרוטוקול, אחרי פסק הדין, היה דיון לאחד השרים, שוסטק, אני לא זוכר מי זה היה, אומר שם, אני מציע שנקבל החלטה שאנחנו נכבד את פסק הדין. בגין בשום אופן לא. מה, יש לך אלטרנטיבה לא לכבד את פסק הדין? תכתוב, מתי אתה תבצע אותו? זאת אומרת, לא היה בכלל ספק בעניין שבית משפט מכבדים. עכשיו יש לנו ממשלה שאומרת אחרת. שר המשטרה, המשפטית משעבר, דון אוחנה, בהגיעו לשר המשטרה, אמר, שר ביטחון פנים, אמר, לא תמיד צריך לכבד את פסקי הדין. כמו שבית המשפט לא תמיד מכבד חוקים, אנחנו לא נכבד פסקי דין. עשויים לא לכבד. אתמול שמעתי איזה חברת נסי חדשה שמסבירה, פסק דין שלא מבוסס על החוק, לא נכבד אותו, אין מילים כאלה. זאת אומרת, אני לא מדבר על תוכן המדיניות, אני מדבר על קבלת כללי המשחק. כי חוקה, או הסכמה חברתית, כמו שאתה פה, הם הבסיס ליכולת לקיים חברה ביחד. עם כל הוויכוחים וכל המאבקים הפוליטיים הלגיטימיים, בסוף, או בהתחלה, יש ערכים משותפים, ויש כללי משחק. שני הדברים האלה הם קריטיים, שני הדברים האלה היום תחת איום משמעותי, ואתה שומע את הדברים במפורש. אני אגיד עוד דוגמה אולי, שתי דוגמאות לעניין התנועת הליכוד, שלפי דעתי הבעיה היא שם. מפני שתמיד היו מחנות, תקרא ללאומי, שלום, מלחמה, ימין, שמאל, כל מיני שמות לא כל כך חשובים. אבל זה לא היה מחלוקת, זה הפך להיות מחלוקת, אבל נתתי דוגמה למשל של חקיקת מה שקורה מהפכה חוקתית. כשהייתי שר משפטים, מ-88 עד 92, זה כבר 30 שנה, דבר ראשון שעשיתי, אמרתי, בואו נגמור את החוקה, נשלים שני חוקי יסוד שחסרים לנו, זכויות האדם ויסוד החקיקה, כי כל השאר כבר היה. היו 9 חוקי יסוד, אז עסקו במוסדות, זכויות האדם לא נזכר שמן בכלל. וחשבתי שנעביר את זה, היינו ממשלת אחדות לאומית, עם 100 חברי כנסת, ליכוד ועבודה, לא היה כוח למתנגדים לעצור את זה, והלכנו בכיוון, אני לא הולך לכל הסיפור, פרס הפיל את הממשלה, אז כלומר, התרגיל המסריח, מה שרבין קרא, ואז כלומר, הממשלה קצרה, והדתיים, החרדים אמרו, לא תתקדמו בזה, ונעצר, ואמרו משל נזר, ועשינו את זה, ועברו חוקי היסוד, פרטים לא חשובים. הליכוד אחרי זה, בוועידה שלו, שנה אחרי זה, ב-93, מאשר את זה, ומתחייב להמשיך בזה. נכון, עשה שאני ניסחתי על ועידה, זה היה הליכוד. היום אתם שומעים את ההפך הגמור, בכלל זה נשמע דבר נורא, זכויות אדם. איך אמרה הילד שקד, באחד נאומיה שכתבו אותם, מישהו כותב אותם, הציונות לא תחוף ראשה בפני זכויות האדם הבינלאומיות. משפט מזעזע, כאילו אנחנו עומדים מול זה, הציונות היא גם כזו זכות יסודית לשוויון, מה כל העמים, אז גם אנחנו, לא לעליונות, לא תחוף ראשה. אז יש שינוי מאוד משמעותי בתנועה הזאת. דבר שני רואים עכשיו, בשנת 80, ‫ב-4 היה בגץ ניימן הראשון, ‫מי שמכיר, שבו בית המשפט ‫הרשה לתנועת כך של כהנה לערוץ הכנסת, ‫כי לא הייתה אפשרות בחוק לפסול את זה. ‫מיד אחרי זה, ממשלת אחדות לאומית ‫של פרס שמיר וכולנו, ‫הגישה הצעת חוק. ‫שר המשפטים היה משה ניסים, ‫בנו של הרב הראשי,
לשעבר מראשון לציון, ותיקנו את חוק יסוד הכנסת שאפשר לוועדת הבחירות המרכזית, בית משפט אחר כך, לפסול מי שמסית לגזענות מלערוץ לכנסת. זה היה ב-85, אחר כך 3 שנים, אני אספתי את כל החומרים הגלויים של כהנה, הצעות חוק, נאומים, רעיונות וכן הלאה, וועדת בחירות בשנת 88 הגשתי את זה, והליכוד, וזה לא אני, הליכוד, וכהנה נפסל, מפני שגזענות לא יכולה להיות. אתה יכול להיות שמאל, ימין, שטחים, שלום, קומוניסט, קפיטליסט, אתה לא יכול גזען בכלל, בטח במדינה יהודית. אחרי כל מה שהיהודים עברו, אי אפשר. והוא נפסל ברוב גדול, היה ברור, בית המשפט, מי שכתב את פסק הדין, מנחם אלון, יהודי דתי, לאומי דתי, אדם מיוחד, היה גם מורה שלי, אמרו, זה לא, זה דבר נורא. כשאם לא זוכרים את כהנה, אני אולי אזכיר אחד הדברים הכי מזעזעים שהגשתי שם, זה נאום שלו באקו. הוא נאם באקו, ועיתון חדשות היה דבר כזה, אז הקליט את הנאום ופרסם אותו. הנאום מתחיל במילים, שלום יהודים, שלום כלבים. זה האיש, הצעת חוק, יהודי ולא יהודייה שמקבלים יחסי מין או דיני, או יחסי איש, איך הוא קורא לשם, הוא 500 מאסר, היא 300 מאסר, מה שהעתקה כמו שמיקי איתן הרע מחוקי ניורנברג. זה היה, ואנחנו פסלנו, אבל זה לא יכול להיות מדינה יהודית, דבר כזה לא יכול להיות. דמוקרטיה כן, אבל יש לה גבולות של, של מה מותר להכיל בתוכה. והיום יהיה לנו אולי שר משטרה, שהיה ממעריציו, אחר ולאחר הזכרה של אותו איש. זה שינוי עצום. השיח השתנה, זה הפך להיות, זה היה מחוץ לשיח הלגיטימי. עד לפני 2-3 הוא ניסה לעבור, קיבל 0.5% או משהו. אחר מטעמים שאני אגיע אליהם מפוליטיים, זה קיבל לגיטימציה. והיום זה חלק מהשיח. אז זה שינוי עצום שהוא עיקר בצד הזה של המפה. בתוכו כאילו לא השתנה, אבל זה שינוי גדול מאוד. זה לא הבית הלאומי ליברלי, עם כל הוויכוחים הלגיטימיים, זה משהו אחר, לאומני, קיצוני וכן הלאה. אז יש פה, אני רוצה להרחיב את התמונה קצת למה שקורה בעולם היום. סלחו לי שאני קצת מרחיב את הפוקוס, זה פחות מחודד, אבל זה חשוב להבין לפי דעתי. קצת להיסטוריה, בכל זאת בית אקדמי קצת, אני מרשה לעצמי. אחרי שנת 45, אחרי המלחמה, מלחמת העולם השנייה, כשנתגלו והתבררו המוראות והזוועות שהמשטרים האלה גרמו ליהודים, אבל רק ליהודים, כמובן ליהודים, בכל העולם, הזוועות שהמשטרים טוטליטריים גרמו, התחילה תנועה מאוד משמעותית להגביל את כוח הריבונות של המדינה והרוב ולחזק את מעמדו של האדם כנגד הרוב המדינה. תזכרו שבניורנברג תלו את הפושעים הגרמנים שלא עברו על שום חוק. כי אמרו להם, החוק גרמני הוא לא מעל הכל, מעל החוק הגרמני יש חוקים מעל זה. ואתם עשיתם דברים שגם אם החוק מתיר לכם אסור. הריבונות והרוב זה לא הכל. אנחנו היהודים בהבדל אחר כך נלחמנו נגד ברית המועצות, let my people go, על העלייה אמרנו, אתם לא יכולים לקבוע בחוק סובייטי שיהודים לא יכולים לצאת. כי החוק הוא לא מעל הכל, הרוב לא יכול להיות מה שהוא רוצה. זה לב הדמוקרטיה שהתפתחה מאוד עד נפילת ברית המועצות. במאבק הזה בעד שיח דמוקרטי, בעד זכויות אדם, שלטון חוק, דמוקרטיה, אלה המונחים שהיו השיח השולט בעולם, אגב לא בעולם הערבי צריך להגיד, אבל ראית תופעות בכל העולם בכיוון הזה עד שדון פוקויאמה חשב, טעה לחשוב שהגיע סוף ההיסטוריה, קץ ההיסטוריה, הנה ניצחנו. היום יש בכל העולם, איך אומרים בעברית בקלש, תנועה הפוכה. מהעולם הזה של זכויות אדם מצד אחד ומשפט בינלאומי שמגן עליהם מצד שני, חזרה אל המדינה מעל הכל, הרוב מעל הכל, אל תבלבלו לנו את המוח עם זכויות אדם. תשמעו את השיח של טראמפ באמריקה, תראו מה עושה אורבן בהונגריה, מה עושים בפולניה. איטליה יש לה ראש ממשלה שתמכה במוסוליני, בצרפת מארין לפן מקבלת 42% מהקולות, ואני יכול להמשיך הלאה הלאה. יש פה תופעה עולמית ששיח שהוא לא שיח זכויות אדם ואדם שהוא, איך אני אגיד, נזר הבריאה או תכלית היצירה, תכלית המדינה, המדינה נועדה לאנשים ולא הפוך, אלא המדינה מעל הכל. נקרא לזה America First, ואני לא רוצה לתרגם את זה לגרמנית. זה משהו אחר, זה חזרה למדינה, חזרה לזהות, לא לתוכן. וגם בפוליטיקה הפנימית, אתה בעיקר לא מדבר על תוכן, אתה מדבר על זהות. מי אתה? אתה לא שחור, אתה לא מקסיקני, אתה לא מוסלמי, אתה לא יהודי,
וככה יוצרים זהות בעיקר נגטיבית. אני, מי אני לא, לא מי אני כן. וכך מנצחים בחירות. כך מנצחים בחירות בהרבה מדינות בעולם, זה אתגר עצום לדמוקרטיה. אתה רואה את זה מצליח. אני זוכר את הדברים של טראמפ, על השופט המקסיקני, אני לא... המאבק שאפשר להבין מאיפה הוא נובע, נגד הגסטר, נגד העובדים הזרים, מאיימים על הזהות שלי, מי אנחנו. ואני, וזה לא רק בישראל, זו תופעה עולמית שאתה רואה אותה קורית ומתפשטת, והיא בעיניי מסוכנת, כי נשכחו הלקחים כנראה, או לא ניתן מספיק משקל, לקחים של השלטונות המשטרים הדיקטטוריים. מאירופה שבה יעצו הדברים הכי יפים בעולם, יעצו גם הדברים הכי נוראים בעולם. גם הפשיזם והבולשביזם והנאציזם, הכל בא מאירופה. נכון, גם קאנט בא מאירופה וגם אולי קודם הפילוסופים היוונים באו מאירופה, אם זה אריסטו או שאפלטון, או... זה הכל מאירופה. אז איזה אירופה אנחנו מדברים? אתה רואה היום את החזרה לא לערכים ולוויכוח על הזכויות והתוכן, אלא לזהות. והזהות יכולה להיות דתית, פתאום השיעים נגד הסונים מלחמת עולם והורגים במאות אלפים שיעים נגד סונים, כי אני שייך לשיעים, לא מה תוכן אלא מי אתה. ואתה רואה את זה בעלייה של ה-white supremacist או האבנגליסטים באמריקה, באירופה אין עלייה של הדת, אני לא רואה את זה, לפחות באירופה המערבית אני לא רואה את זה, אבל במקומות שונים הזהות הלאומית או הדתית הופכת למרכיב העיקרי גם בבחירות. וזה תופעה עולמית. היא קוראת, הזכרתי פה את הדוגמאות, יש דוגמאות נוספות, בשוודיה, במקומות אחרים, אתה רואה חזרה לתופעות פופוליסטיות מאוד, הם ברובן ימין, זה יכול לקרות גם בשמאל, אבל כי אני לא יודע מה זה קומוניזם, זה ימין או שמאל, אבל זה משטרים טוטליטריים שלא נותנים מקום לפרט, אלא העיקר זה הכלל, המדינה, הרעיון הכולל, הציבורי או הדתי, שמגדיר אותך על זה, על זה, זה הפוקוס. אני אוסיף עוד הערה שאפשר לוותר עליה, אבל היא מעניינת לפי דעתי שנוגעת לעולם הטכנולוגי החדש שאנחנו חיים בו. קרה משהו מאוד מעניין ומאתגר. באחד הספרים שכתב תום פרידמן, העיתונאי האמריקאי, היהודי הידוע, אני מניח מכירים אותו, הוא כתב לפני 20 וכמה שנים, אחד הספרים היה להסביר את הגלובליזציה. זה נקרא, לא, זה לפני, לא, לפני העולם הפתוח, רק הספר שנקרא The Lexus and the Olive Tree. מכונית הלקסוס שמייצג את הטכנולוגיה, והאוליב טרי, עץ הזית שמייצג את התרבות שלי, את הסביבה שלי. שם הוא תובע מטבע לשון שהוא אומר, יש פה דמוקרטיזציה. האדם הפך להיות רב עוצמה. The super empowered individual, הוא קורא לזה, היחיד רב העוצמה, אף פעם בהיסטוריה, וזה נכון, לא היה כל כך הרבה ידע, אצל כל כך הרבה אנשים. אני מחזיק ביד את זה, ועוד יש נדמה לי 5 מיליארד אנשים שיש לנו דבר כזה ביד, זה המספר שמעתי לפני כמה ימים. מה אתה רוצה לדעת? אני מסתכל, מה המצב, כמה האזרחים בשוודיה, איך עושים פצצת אטום, איך, מה כתב גוטה, מה כותב רבינתן טאגור, הכל פה. אף פעם לא היה כל כך בידע נגיש לכל העולם. האדם הפך להיות רב עוצמה, הממשלה לא יכולה לשלוט על זה, הידע אצלו. הטכנולוגיה לא בידי ממשלות, מה זה אפל, מה זה גוגל, מה זה לא ממשלות, זה אנשים. מה זה ווייז ואנשים. הממשלה לא שולטת על הטכנולוגיה יותר ולא על, לא על הידע. היא לא שולטת על, על, על הכספים. אדם מאוד עשיר, קבוצה מעשירה בברזיל, קונה כסף רוסי ומשקיעה אותו בטיואן ומשנה את העולם, הממשלה לא יכולה לעשות הרבה בעידן הגלובלי הזה. אז יש פה העצמה של היחיד בצורה יותר מהכלל. עכשיו כאדם ליברל שמאמין, מאמין באדם, איך כתב צ'רניחובסקי, האמינה גם באדם, אז אני מאוד שמח. ותום פרידמן היה מבסוט לאללה בעברית טובה. לפני שהוא כתב את זה, אז כמה שנה אחרי זה, או שנתיים אחרי זה, בא 9-11, והראה לו מה זה כשאנשים מאוד חזקים, לא מדינות. ברית המועצות ניסתה לפגוע באמריקה, בנתה צבא ענק, הצבא האדום, מ-45 עד סוף שנות ה-80, לא הצליחה להרוג חייל אמריקאי אחד, והתמוטטה על הכסף להחליט לצבא הזה. בא בן לאדן, השקיע אולי 10 מיליון דולר או פחות, ופגע בלב אמריקה. לא ידעתם? ידעו שיש בן לאדן, ועוד 500 ארגונים כאלה. אבל הכוח הוא לא בידי מדינות, הוא בידי יחידים. יחידים טובים שעושים נפלאים, ויחידים שעושים דברים שבעיניי הם רעים, ביניהם זה הכל מצוות האל. אז בעולם הזה שהאדם הוא כל כך רב עוצמה, וכל אדם, הלך לאיבוד במידה מסוימת תפקידו של המתווך. עכשיו אני אגיד משהו, מה זה מתווך? זה נשמע מילה מה-real estate, מהתיווך מהקרקעות, לא זה אני מתכוון. דמוקרטיה ישירה, אולי הייתה באתונה בימי פריקלס לפני 2500 שנה, אבל אי אפשר לנהל דמוקרטיה ישירה. אתה לא יכול ללכת ל-300 מיליון אמריקאים או ל-10 מיליון ישראלים
להגיד מה בדיוק גובה הריבית צריך שילחם באינפלציה. א', לא מבינים, וב', אי אפשר, יש עשרות החלטות בשבוע, ואי אפשר ללכת לעם. אז בוחרים נציגים, ונוצרת שכבה של נציגים, שחלקם נבחרים באמת, שהם אמורים להגיש את הזמן, ללמוד את הבעיות, האם ישראל יכולה להילחם נגד איראן או לא, מה הצבא יכול, מה היו התוצאות, זה לא אנשים משאל דעת קהל, זה צריך שכבת תווך כזאת, שמתווכת בין השליט נקרא לו, הממשלה, שהוא המוסמך להחליט, הנשיא באמריקה, לבין המילה המוני, לא מילה יפה, אבל המון העם. כי באמת, המון העם בדרך כלל היה מסתכל לחכמים שלו, בשמאל או בימין. אדם לא יכול להיבחר נשיא ארצות הברית, גם הניו יורק טיימס וגם וושינגטון פוסט וגם לוס אנג'לס טיימס וגם שיקגו טריביון וגם בוסטון גלוב נגדו. כי יש איזו שכבה שהם נותנים איזה לגיטימציה, כי שם בניו יורק טיימס לא יפרסמו דבר שהוא שקר בולט, יעשו איזה בקרה, העיתונות למשל זה תווך כזה. רוצים לקבל החלטה על גובה הריבית או על אבטלה, אז שואלים את הכלכלנים, לא מחליטים מהבטן או מה המון רוצה באותה רגע. מקבלים החלטה על מלחמה, לא שואלים את הציבור, מה אתה רוצה עכשיו? בודקים עם אנשי הצבא, אנשי מקצוע. יש שכבת ביניים כזאת שהיא מאוד חשובה בכל דמוקרטיה, כדי בסוף ההחלטה בידי הפוליטית, ברור. היי, כשנבחר צריך להחליט, אבל הוא לא רשאי להחליט מה שהוא רוצה. הוא צריך קודם לשמוע מה העובדות, מה הניסיון, מה החוכמה אומר, אחר כך החלטה בידיו. אז יש בכל הדמוקרטיות, indirect democracy, מה שנקרא, הדמוקרטיה העקיפה היא הדמוקרטיה העובדת בכל העולם. אמרתי, חלק נבחרים, חברי פרלמנט, קונגרס, וכל מיני חברי מועצות עיר, וגם אנשים המבינים בכל שתחשבו, ואי אפשר בלעדיהם, זה לא עובד. הטכנולוגיה המודרנית אפשרה קשר ישיר בין המתמודד או השליט לבין ההמון, בלי לעבור דרך שום פילטר. תראו את השיח ברשתות היום. היה זמן, יש מילים שהעורך של הארץ או של ידיעות אחרונות או של ידיעות אחרונות לא כותב אותם, כי מילים כאלה לא כותבים אצלנו. כי הן גסות מינית, כי הן אלימות. דבר שהוא שקר, אני לא כותב, דבר שהוא, אני בודק משהו. היום אין עורך. השיח הוא ישירות בין האנשים והשלטון. איך אתה פונה לאנשים? אז נכון, כולנו חכמים, כולנו נבונים, זה הנחה ליברלית בסיס שכולם אינטליגנטים ויודעים וחופשיים, נניח שהיא נכונה. אז אתה לא, אין לך זמן, האזרח הפשוט, להקדיש לנושא הזה יותר מאשר כמה שניות בין טיק טוק אחד לאחר. אז פונים אליך עם שטחיות נוראה של תוכן ועומק גדול אמוציונלי. פונים לבטן, לא לראש, וזה עובד מצוין. והשיח היום הוא לא רק לא דרך האליטות, מה שנקרא, או הנבחרים, אלא תוך ביזויים ולעג להם וכעס אליהם וקינה בהם. מי זה הם בכלל? איך התנועות? למה מה? למה מי אתה? זה התנועה הזאת שעושים בארץ. זה בכל העולם. השיח, מי אתם בכלל? אלה באוניברסיטאות, מה אתם יודעים? זה יצר אתגר גדול לדמוקרטיה, זה מתחבר. אדם יכול להיות פופוליסט, אני זוכר למשל, ניקח צד שני, הסנטור מוורמונט בארצות הברית, שהתמודד מול הילרי קלינטון, תכף אזכור את שמו, שהבטיח שדברים סוציאליסטיים גבוהים במפלגה הדמוקרטית, מה תשלם? The 1% will pay. בבקשה? ברני סנדרס. הוא אמר, מה תשלם? הייתי מקשיב לו. The 1% will pay. איך? אין, לא מסתבר כלום, אבל לא חשוב, זה עבד. חצי אמריקה קיבלה את זה, זה לא רק בימין. הפופוליזם, השטחיות, כי מספיק להגיע לאיש עצמו בלי שום בקרה של חשיבה, של שכל, ואני אומר, בכל הצדדים, זה יכול להיות דתי, חילוני, שמאל, ימין, היום זה כאילו אידיאלי. האדם הוא רב עוצמה, מי צריך את כל המתווכים, אבל זה מסוכן. וזה יוצר את מה שאת התופעות שדיברנו עליהן קודם, רציתי להגיע גם בעניין הזה, לאן אנחנו מגיעים. עכשיו, אצלנו יש שלושה דברים, שניים אמרתי ושלישי נגיד עכשיו. אחד זה העולם, זה המגמה העולמית היום. הפופוליזם הזה, המסוכן שמביא אותך לאן שמביא, והוא יוצר את היעדר ההנהגה. למה, אני רוצה להגיד משהו עוד פעם, אולי שמה קצת קונטרוברסיאלי. למה כתוב בעשרת הדיברות לא תרצח ולא תגנוב? תקראו את דרווין, כי אחרת היו עושים את זה. מישהו בא, זה לא שאלו את המונה, משה רבנו בהר סיני או קאנט בציווי הקטגוריה, או כל אחד אחר, אומר, לא מה העם רוצה, אלא מה אסור. אז כך לא עושים, או כך כן עושים. יש את ההנהגה. היום כדי להיבחר, אתה בעצם מונהג על ידי העם, אתה לא מנהיג אותו. אתה בודק מה החבר'ה רוצים, זה מה שאתה אומר. לו דוד בן גוריון היה שואל את הציבור ב-48, אני מניח שלא הייתה כמה, לא הייתה מחזה על מדינה. לו מנחם בגין היה שואל להיוותר על כל סיני, ולאפשרות להחיל ריבונות באופן חד צדדי ביוש,
תמורת שלום עם איזה דיקטטור מצרי ולתת לו את שמה. היה, בלי ספק היה רוב נגד. יגאל אלון לא הצביע בעד זה, כי זה ויתור גדול מדי. דיין דיבר על זה שטוב שר משך משלום. אז בדמוקרטיה צריך לשכנע, אבל קודם הייתה הנהגה שהלכה לא עם הציבור, אלא כנגדו. כי להגיד לו, תשמע, זה נכון, זה אסור. אתה רואה מעט מאוד מזה היום, אני לא מדבר רק עלינו, אני, באמת זה עניין רחב. אתה רואה את האנשים נבחרים לידי הירידה לרמה הנמוכה ביותר, אבל האפקטיבית מאוד של הציבור, ולא להניג את הציבור, למה נכון ולא נכון. ולכן אתה רואה תופעות כמו אלאור עזריה, והתגובה לו, שהתגובה הראשונה של נתניהו הייתה חמורה נגד זה, ותוך שעות זה השתנה. אני מניח, אני לא שם, אבל זה לא פופולרי. אבל כשזה קרה כמה שנים קודם לכן, והשבק הרג אנשים, באוטובוס 300, אז הבאנו את זה שראש שבק אף מתפקידו, אדם שכולם העריכו אותו. זה השתנה, זה חצי הציבור, בעד, נגד, כבר לך תדע. כי היום ניתן כוח עצום לקשר הישיר הזה. אני מדבר עם ההמון בדרך הכי אפקטיבית, והאפקטיבית זה לא נעים לומר, היא לא תמיד רציונלית, בוודאי כשזה נגד האינטואיציות, נגד הבסיסים, האינסטינקטים הבסיסיים של אנשים. בזמן שקונפליקט, או קונפליקט חברתי בין עשירים לעניים, או קונפליקט לאומי, אז קל מאוד להפעיל את היצרים, וזה עובד. אז זו תופעה אחת עולמית שאמרתי קיימת, דיברתי על תופעה בתוכנו שקשורה גם, אני ארחיב קצת לוויכוח העמוק, שאני לא יודע איך להגדיר אותו בדיוק, על מהות הציונות והמדינה פה. בציונות יש משהו דמוקרטי מיסודו. אני רוצה להסביר את הדבר הזה. לא רק שהיא בחרה את מוסדותיה באורך דמוקרטי מההתחלה. זה לא היה דבר ברור בסוף המאה ה-19, בקונגרס הראשון ב-1897, אבל הם הלכו על דמוקרטיה מההתחלה. יש דבר יותר עמוק מזה. הציונות כמובן רצתה את ארץ ישראל לעם היהודי. הטעמים, הזכות ההיסטורית, מי שרצה דתית, למרות שזה היו מעט דתיים שם, אבל זה אף פעם לא הספיק להגיד הארץ שייכת לנו. אמרו עוד דבר אחד. ועל זה היה מאבק גדול מול הערבים ואצל הבריטים, אנחנו רוצים רוב יהודי. אנחנו רצינו רוב יהודי, ערבים התנגדו לרוב יהודי, כל הספרים הלבנים של האנגלים היו על השאלה הזאת כמה תהיה עלייה. אבל למה הציונות עשתה רוב יהודי? אם הארץ שלנו, מה זה חשוב רוב? כי ההנחה הייתה שגם הערבים מצביעים. אם ערבים נועזים, לא צריך רוב, תשלוט, כמו האדום אפריקאים לפני מנדלה. אבל הציונות לא אמרה, הארץ שייכת לנו נקודה, היא אמרה, הארץ שייכת לנו, אולי מקדמת דנא, אלוהים נתן לנו אותה, הצורה נתן לנו אותה, היינו כאן, דברים חלקם נכונים, חלקם עניין של אמונה, אבל זה לא הספיק, היה עוד תנאי נוסף, אנחנו נשלוט על ידי רוב. למה רוב? כי בארץ שאנחנו נהיה, יש שוויון כולם, ערבים ויהודים, ואני צריך רוב, אחרי זאת היא מדינה יהודית. זה דבר עמוק, בסיסי של הציונות. הטענות האחרות שאנחנו נשלוט פה, לא חשוב רוב או לא רוב, וכל מיני טריקים ושטיקים שהם יצביעו לאוטונומיה ודברים ככרים ולא לא יפכו את השלטון, זה לא ציונות, זה משהו אחר. אז בציונות יש משהו עמוק שהוא דמוקרטיה, הדרישה לרוב יהודי, וזה מביא גם להתנגדויות, לא רק זה, להתנגדויות לערכים הכי יסודיים שדיברתי עליהם קודם. כשעברנו את חוקי היסוד ב-92, לא הצלחנו להעביר את המגילה כולה, הם עצרו לנו, והעברנו חלק מהזכויות. אני לא נכנס לכל, מי שרוצה יקרא את כבוד האדם וחירותו, חשוב מאוד, אני מאוד גאה בזה, אבל אין שם ביטוי על שוויון. כשחוקקו לאחרונה את חוק יסוד הלאום, המיותר והמרגיז והמכוער הזה, לא הסכימו לכתוב את המשפט הזה, כל בני אדם שווים. מדינת היהודים, 100%, מדינת העם היהודי, אבל גם שוויון, לא כתבו. למה? האמת הקשה והעירומה שיש אנשים וכוחות פוליטיים שלא רוצים שוויון בין יהודי לערבי או בין איש לאישה או בין גיי לסטרייט. הרעיון של השוויון שבעיניי הוא בסיס הדמוקרטיה לא מקובל עליהם. ולכן זה לא כתוב. בית המשפט מכניס את זה כי הוא לא יודע אחרת במשפט שהיה, אני יודע מה יהיה בעתיד, אבל זה לא כתוב. ואנחנו לכן במעגל הפנימי הישראלי פה יש שינוי בין בתפיסת ציונות. האם זה זכות לעם היהודי מן האל או מן ההיסטוריה ושימוש בכוח, או שבסוף אנחנו, העם היהודי, לא בנה פה עוד קהילה יהודית, הוא בנה כמדינה שיש בה יהודים, רוב, אחרת אין פה כישלון, ויש לנו ברוך השם רוב של 75% או 80%, ומיעוט צריך להסתדר עם זה, לא משחקים עם זה. זה שתי תפיסות שונות, ואתה שומע את הוויכוח על המדינה היהודית ומדינת היהודים, ובלי שוויון, זה ויכוח שפעם לא היה עולה על הדעת, היום הוא ויכוח, ועד היום לא הצלחנו לקבוע בחוקי היסוד שהמדינה הזאת שוויונית, שיש בה שוויון לכל האזרחים, זה לא כתוב. וגם ההסכמה שהייתה על זה, לפי דעתי, מתערערת קצת.
אתה רואה בסקרים של מכון הדמוקרטיה, על צעירים, מי חושב שלערבים לא מגיע זכות הצבעה? מספרים של עשרות אחוזים. פעם, אני לדעתי לא היה דבר כזה, לא בדקתי סקרים פעם, לא גדלתי עם האפשרות שדבר כזה בכלל קיים. זה היה מחוץ לספקטרום של הדיון הלגיטימי. אז יש פה שינוי שהוא עמוק בתוך חברה הישראלית, לכיוון שמיוצג היום על ידי דברים ברורים של סמוטריץ' בן גביר ואחרים, אבל גם בתוך הליכוד עכשיו מהדברים כאלה ובעוד מקומות. ועל כל אלה נוסף מעגל שלישי שלא קשור היה לכל זה, והוא מניע חזק, וזה החקירה והאישום והמשפט של נתניהו. נתניהו הוא לא גזען, בשום אופן לא. נתניהו הוא לא קיצוני בדברים האלה, יש לי ויכוח עם הרבה דברים עליו, זה הוא לא. הוא אדם אינטליגנטי, הוא אדם משכיל, זה לא יודע, הוא אדם הכי משכיל שאני מכיר, אבל בין הפוליטיקאים ודאי אחד האנשים המשכילים, המבינים, ובלי קשר להשקפותיו. והוא גם לא היה, מאז שאני מכיר אותו, וזה הרבה שנים, הוא לא היה מן הלוחמים נגד מערכת המשפט. לא. אני לא יודע מה בליבו הוא חשב, הוא לא היה. הוא, אני זוכר את הרבה שיחות בין, אז אני הייתי יותר מזוהה עם המערכת ומגן עליה, אני כזה, אבל תמיד הוא עמד כנגד העולים עליה לחלוטה, ותמיד הוא אמר דברים ברורים, קיים קשרים מצוינים מאהרון ברק, עם דורית בני, שאני מכיר את זה באופן אישית, הייתי בתוך הדברים האלה. עד שבא המשפט או האישום נגדו, ואז קרה משהו חמור, שלא קשור לזה, אבל לצערי מתחבר. המערכת המשפט, לא בקשר לנתניהו, היא מערכת, כפי שאמרנו, שבנויה על הערכים האלה שהזכרתי קודם. מי והוא, מערכת המשפט היא מערכת בעלת כוח. אין לה כוח ליזום פעולות, היא לא עושה מלחמה או שלום, היא יכולה לעצור את השלטון, שלטון כלשהו, אם זה העירייה שנותנת לי רישיון, או שזה הממשלה שמטילה עליה מיסים, או נותנת לי הנחות, אבל היא יכולה לעצור את ה... והערכים שלה הם ערכים של שוויון וחירויות וכן הלאה. ולכן המאבק נגדה הוא מאבק על כוח. המאבק הוא מצד אחד לצמצם את כוחה, גם על ידי לגיטימציה וגם על ידי צמצום בכוח הנתון לה בחוקים, וגם על ידי כיבושיים בפנים, להביא שופטים ועורכי דין ופרקליטים בראש שלנו, מה שנקרא. זה המאבק. נתניהו לא היה שם. כשהתחיל העניין של המשפט, התחילה מגמה שאותם, אני לא מדבר מתוך ידיעה, כי לא, אני לא בקשר איתו בשנים האחרונות, כמו שאתם ודאי יודעים, היינו בקשר הרבה שנים, לא בשמונה, תשע שנים האחרונות, אבל אני שומע את הדברים שלו, של אנשים סביבו, זה לא בא משום מקום. והתחילה מערכה נגד המערכת הזאת. אף אחד שהיה קודם מזב כזה לא עשה את זה. רבין התפטר, כשאמר לו אהרן ברק, אם לא תתפטר, אנחנו נגיש לו אישום נגדך, נגד אשתך או נגדך, לא חשוב, הוא התפטר. אהוד אולמרט היה נגדו כתב אישום, הוא לא, אף אחד לא אוהב את זה. לו הייתי במצב כזה, היה לי קשה. זה לא נעים להיות עם כתב אישום ופרשיות שנשמעות, הכל מזה, הוא זכאי, אבל הפרשה היא לא נשמעה טוב. ואחרים, אז אולי יצא ארי דרעי, צעק הרב עובדיה, הוא זכאי, הוא זכאי, אבל לא הייתה התקפה על המערכת. פה יש התקפה על המערכת מהתחלה עד הסוף. המשטרה והשב"כ, מידע שהוא קשור לזה, והפרקליטות והיועץ המשפטי ובתי המשפט. זה עוד לא היה לנו אף פעם. והיה צריך לחשוב שמדינה, שהתרבות שלה מבוססת על זה, שזאת מערכת שמכבדים אותה, זה לא יצליח. אבל זה, אני לא בטוח שזה לא יצליח. אני לא אגיד יותר מזה, אני לא יודע יותר מזה. ובאופן מוזר, הטיעון זה שמאלנים ותפעו לי תיק. נגד מי הוא בא? נגד רוני אלשיך, שהיה מפכ"ל, שהוא היה מתנחל והוא חובש כיפה, כמו שאתם יודעים. נגד שי ניצן, שהוא בוגר ישיבת נתיב מאיר. נגד אביחי מנדלבליט שהולך עם כיפה להראות משהו, חזר בתשובה בימי נעוריו, ואביו היה חבר מרכז חירות ותומך שלי במרכז חירות, איש מאוד נחמד, הייתה לו בסטה בשוק הבצל בתל אביב, מיקי מנדלבליט. השופטים, איך אתה אומר, שמעתי שמינו שמאלנים שיוכיחו אחרת, רבקה פלדמן שופטת, ביתו של נוח סביר, אולי הרי זוכר אותו, אישה דתייה מהבית, והשופטים מונו על ידי נשיא פתאום משפט המחוזי שגם הוא דתי, אז כל הדתיים האלה נהיו פתאום שמאלנים וסטופרים תיקים. עכשיו, זה לא נורא אם אדם אומר את זה, אבל כשאדם בעל השפעה כל כך גדולה אומר את זה, זה מחלחל. והציבור מאבד אמון במערכת, חלק גדול ממנו. לא יודע אם מספור אם זה 40%, 50%, 30%, עשרות אחוזים מאמינים לזה. ואחר אומרים, תראו, אין אמון במערכת, איבדה אמון, ברור שאיבדה אמון.
שתוקפים אותה יום ולילה, התחילו אחרים, פסקי דין אחרים, אנשים בעלי כוח אחרים, אגב, אנשים בעולם הכלכלי, אנשים לא אוהבים שמקבילים אותם, והחוק מקביל. יכול להיות איש עסקים שנכנס לכלא, או איש עסקים שעצרו לו את העסקים שלו, זה יכול להיות עבריינים רגילים, פושעים, זה יכול להיות פוליטיקאים. לא אוהבים הגבלת הכוח, והתחילה התקפה למערכת. אז המשטרה היא כזאת, ותפעו לי תיק, והכל היה ולא נברא, ופרקליטות בכוונה, ושמות של פרקליטים, והשופטים, והיועץ המשפטי, זה מאוד מסוכן. זה מסוכן, מפני שבסוף, כשיבוא אליי מחר שוטר ברחוב, יגיד לי, אתה אשם בגניבה, או בשוד, או באונס, או משהו, גם אני אשמע מראש ממשלה, אני אגיד, לכם פה, אתה שמאלני, מי אתה בכלל? הרי ראש ממשלה נקלע למצב לא קל, או ראש ממשלה, הוא היה באופוזיציה, וגם שהוא עומד קצת בשום נגד, זה לא קל, זה לא, אבל הוא עכשיו נבחן, איך הוא נותן דוגמה אישית, איך מתנהג אדם שקיבל קצת בשום. אז הוא זכאי, גם היום, הוא זכאי עד שלא יוכח אחרת. זה הדין שלנו, זה המקובל אצלנו במדינה חופשית, שהאדם עד שלא הורשע הוא זכאי. אבל יש התנהגות כלפי המערכת. להתנפל למערכת ולהרוס אותה, את האמון בה, במידה רבה, הצליחו להרוס, בחלק גדול מהציבור. מאמינים לזה, שתפרו תיקים פה. זה מסוכן. ולכן פה המערכה הזאת הביאה אותנו 3 פעמים לבחירות כדי להשיג חסינות בכנסת. כל פעם היה חסר לו, היא הביאה את החיבוס סמוטריץ' בן גביר כדי שייכנסו ולא יאבדו קולות. זה לא הצליח, ואחר זה הצליח, יש הממשלה. האם הם מחר יעשו את זה, מה הם יעשו, האם יעשו את המשפט, אינני יודע, אין לי שום אינפורמציה פנימית, אני לא יודע מה יקרה. אבל אני חושב שזה הסיפור. ואיך יעשו את זה? צריך קודם כל ליטול מבית משפט את סמכותו לגבור על חוקים. כי אם לא זה, בית משפט יכול אולי לבטל חוק שיעבור. ואחרי שיעשו את זה, פסקת התגברות, מה שקוראים, ברוב רגיל, 61, שזה כאילו בית המשפט, הכנסת הופכת להיות להרכאת ערעור על בית המשפט העליון. ואחרי זה יחוקקו חוקים מתאימים, יכול להיות, אולי לא יעשו את זה, אבל זה דרך אחרת. יועץ משפטי אחר שיגיד שהוא רוצה לבדוק את התיק ולקח אותו אליו חזרה, יש כל מיני דרכים. אולי זה לא יקרה, אבל זה באוויר כל הזמן. ואינני יודע איך תורכב הממשלה, אם היא תורכב, איך היא תורכב, זה אחת השאלות שתהיינה שם כל הזמן. אתה שומע, אנשים אומרים במפורש שזאת הכוונה, ואחרים אומרים לא, זאת לא הכוונה, אינני יודע. אז הבעיה היא לא האישום של אדם זה או אחר, או אפילו נתניהו, הבעיה היא איך אתה נראה אחר כך כלפי עצמך, איזה מערכת יש לך. האם אתה מאמין שיש מערכת של צדק, או שהכל באמת אדם אחד הוא מעל החוק. שהוא לא צריך, הוא לא נבחן ולא נבדק, והוא מעל הדברים האלה. זאת שאלה קשה. אז אנחנו פה בהצטברות 3 הדברים האלה, של המגמה העולמית, של המגמות בתוך חברה הישראלית, ושל העניין האישי של נתניהו, שלא היה כזה, ואני חושב בליבו, אם הוא חושב, הוא לא כזה. אבל הניצול של ההזדמנות כדי להתרכז בעיקר, ברור שהעיקר בעיניו היא השאלה הזאת. אם יהיה משפט, הוא לא יודע אם הוא יורשע או יזוכה, גם אני לא יודע. אבל הוא לא בטוח שהוא לא יורשע. שאף אחד לא יכול בטוח, ולכן את הסיכון הזה הוא לא רוצה לקחת. ולכן אנחנו היום באמת במצב בכלל לא קל. אני יודע איך זה ייפטר. ואנחנו, בתוך התהליך, היו בחירות, תוצאות הן לגיטימיות. מי שלא נפסל על ידי בית המשפט, הבחירות יכול לרוץ ורץ, ויש בחירות ותוצאות. אז מבחינת הלגיטימיות זאת הממשלה, האם הם ילכו למהלכים האלה? אם כן, הם ישנו את אופייה של המדינה למשהו אחר. אז אני, בהיבט הדמוקרטי, זה מסוכן. אני רוצה להוסיף עוד משהו בהיבט היהודי. העניין הזה, מה יקרה, אינני יודע. נחכה ונראה, אני חושב שיקרו כל מיני דברים, אני לא בטוח. אני חושב שיקרו למערכת אכיפת החוק. אתה חושב או חושש? חושש, אני אין לי ידיעה סודית. אני יודע מה שכולם יודעים, אני לא... רציתי לשמוע... חושש, חושב וחושש. אני אינני יודע מה יהיה. אבל אני אומר, התקפה על מערכת אכיפת החוק. ועל בית המשפט, היא משנה את המדינה, היא משהו שלא היה כמוהו. לא מרגישים את זה ברגע אחד, אבל זה עולם אחר. כשאין לך תחושה שיש מקום אחד שבו יש סיכוי לקבל צדק. גם בית המשפט יכול לטעות, זה לא שבית המשפט מבטיח הכל, אבל אתה יודע שיש מקום שמרסן את הכוח השלטוני. אם זה לא יהיה המצב, זה מדינה אחרת. זה עוד יקרה או לא יקרה, נראה בשבועות, חודשים הקרובים. מה שכבר קרה, זה מה שהזכרתי קודם, זה הלגיטימציה לגזענות. כשאדם אומר, והתחיל דווקא מסמוטריץ', אשתי לא תשכב בחדר אחד עם ערבייה, ועוד אחר כך מישהו הוסיף שם, אשתו אני חושב, מישהו הוסיף שידיים של ערבי יגעו בתינוק שלי, משהו. אני, כשאני שומע את הדברים האלה, אני מזדעזע כיהודי קודם כל. הרי אלה הדברים שאמרו על יהודים בכל מקום בעולם.
אני שומע, אתה רואה את הסיסמאות, מי בעל הבית פה? מי כאן בעל הבית? שזה הכוונה, יהודים מעורבים, כל אחד מבין. אותם דברים בדיוק בשפות אחרות אמרו ליהודים, מי מנהל פה? היהודים מנהלו את המדינה פה? אז בהיבט היהודי קורה פה משהו נורא. אנחנו היינו במשך 2000 שנה בגולה, 500 שנה מגלות בית ראשון של יהודי עיראק או בבל של אז, ובמאות שנים האחרונות, כאשר תנועת ההשכלה והחילוניות וזכויות אדם עלו, היהודים היו מובילי התנועות האלה בכל המקומות בעולם, באמריקה עם השחורים, בדרום אפריקה, בהרבה מקומות, באירופה שניסחו את אמנות זכויות האדם, יהודים היו מנסחים שלהם, לא רק יהודים, יהודים מאוד בלטו. אבל מה, בעברית של החבר זה לא חוכמה, כי אתה מיעוט, אז אתה דואג למיעוטים, אז אתה בעד. אז הנה הגיע הרגע שהפכנו להיות רוב. פה, בארץ. יש לנו מיעוטים. אנחנו מיעוט של הומוסקסואלים, מיעוט של ערבים, מיעוט של חלשים כאלה, יש כל מיני מיעוטים. איך אנחנו מתנהגים למיעוט בתוכנו עכשיו? זה מבחן מוסרי יהודי, לא רק דמוקרטי. האם אנחנו מתנהגים כמו שהתנהגו אלינו, בדברים מזעזעים, או שאנחנו מתנהגים אחרת? האם אנחנו מתנהגים בדיבורים של הכהניסטים האלה? זה משהו יהודי? זה הדבר הכי נורא כיהודי, לא רק כדמוקרט. זה צובע אותנו בצבע קשה מהבחינה הפנימית, לא חשוב לך מה אומרת אמריקה ומה יגידו העולם, זה חשוב. אבל להיבט הפנימי, מי אנחנו? זה המבחן הוא היום. יש, ואני אגמור במשהו מהמקורות, בכל זאת יש את ספר הכוזרי של יהודה הלוי, 700-800 שנה, יש הרי ויכוח בין המלך כוזר, זה המלך הגוי, לבין החבר שהוא היהודי, בין השאר, בשאלה מי יותר טוב ממי, היהודים או הלא יהודים. ואומר לך, היהודי, אנחנו לא הורגים. אתם הורגים, אנחנו לא הורגים, אנחנו יותר טובים. אומר לו מלך כוזר, כשיהיה בידכם, תקטלו אף אתם באויביכם. אומר לו היהודי, בתרגום אחד, דובשתני מלך כוזר, מצאת מקום כמי, תפסת אותי. אז זה בדיוק המבחן עכשיו. הנה, אנחנו בכוח, ואנחנו חזקים, ברוך השם, אני שמח על הכוח שלנו, בלי כוח לא היינו חיים פה, ואם לא יהיה לנו כוח, מחר נמות פה. אני האחרון שמצזל בכוח, בעוצמה שצריך אותה, כי העולם הוא לא עולם של חבר'ה נחמדים. זה עולם שצריך להיות חזק בו. וטוב שבנינו עוצמה, ויש לנו עוצמה, צבאית, כלכלית, הכל. אבל מה עם הצדק? מה עם התחושה שאתה מתנהג באיזה ערכים של צדק? מבחינת, מי אתה? זה, אם אנחנו הולכים לדרך הזאת, גם אם יש ציטוטים בתנ"ך, הכל יש בתנ"ך, גם כזה וגם כזה, אנחנו מגיעים להיות מדינה אחרת. אז לכן אנחנו היום בשלב של, אמרתי בתחילת דברים, פרשת דרכים, לאן זה הולך, ונראה. אני באתי הנה לצערי, לפני שאני יודע את התוצאות, גם אתם לא יודעים, אבל זה, הסכנה קיימת. עד כאן, וכאן שלכם. רבה. אתה אפילו תוך כדי שדיברת, כבר אנשים נרשמו. אז יואלה, קודם כל, בבקשה. יואלה, בבקשה. רגע, למה זה וזה? אני מרגישה כמו יוסקה בבית חולים. לא, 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 לא. תציגי את עצמך, בבקשה, יואלה. שמי יואלה הרשפי, עיתונאית עורכת דין. כן. אני בניגוד עניינים כרגע, כי אני אמורה להרצות בשבוע הבא על מערכת המשפט, ואת כל הדברים המרכזיים החשובים אתה אמרת. אני לא דורש שלך, אני לא דורש רויאלטי, אתה יכול להגיד הכל. כי כאן קנית הרצאה. למרות זה אני חושבת שכדאי לכם לבוא. ההרצאה שלך הייתה מופת לבחירת העיקר מן הטפל. זה, אני פשוט אפר לרגליך. לא, לא, עשו לי את החברה, אני תכף בורח, אני לא... לא, לא, תכף אחריי יהיה מישהו שיעשה את ההפך. יואלה, יואלה, אנחנו... זה יתן יסודי. אנא, אנא, לא נתקי. בסדר, בסדר, אני לא, בסדר. תודה, תודה על זה. תעבירי בבקשה ליאור. רגע, רגע, סליחה, סליחה. תרשמי אותי גם. כן. כן. איך הפכה ליכוד הליברלית למה שהיא היום? האם אתה בתור נציג הקבוצה שהייתה צריכה להמשיך את הליברליזם של בגין, האם אתם נכנעתם
או לא ראיתם את מה שעתיד לבוא, מה שקורה, זה לא שהשמאל לא נכשל, השמאל שאינני יודעת אם הוא שמאל וכולי וכולי, לא חשוב, אבל אני לא מצאתי תשובה לשאלה הזאת, איך הליכוד הפך למשהו היום. תודה. אתה מעדיף לענות אחד? כי אני אענה, כדי שלא אחרת ילך לאיבוד. אני עכשיו... ליאורם, בבקשה. עכשיו אני בניגוד עניינים, בין מסביר אובייקטיבי לבין הגנה על עצמי. אני בבעיה. תראה, אין לי תשובה מתמטית מדויקת. היו פה כוחות פועלים. אני לא רוצה לשים את הכל לנתניהו, אני לא אוהב את העניין האישי הזה, אבל אין ספק שהוא האיש המוביל. הוא באופן דמוקרטי נבחר. כששמיר עזב, ב-92 אחרי, היו בחירות, אני תמכת את בני בגין, ונתניהו באופן לגיטימי קיבל רוב. ועבדנו איתו, אני הייתי איתו, שר אוצר, אחר כך לא הסתדרנו, אני עזבתי, חזרתי, לא חשוב. זה לא קבוצה, זה היה הליכוד. הליכוד היה בדרך הזאת, ועידות הליכוד, החלטות הליכוד, זה לא שאני הייתי משהו חריג. זה היה מה שהיה, זה לאט לאט השתנה. לפי דעתי זה נוגע בין השאר למה שאמרתי קודם, אבל זו תשובה אחת, היא לא מספיקה. להוביל או להיות מובל. אם אתה מוכן להוביל את הציבור למקום שאחרת הוא לא היה מגיע אליו, והוא אומר לו, כך נכון, כך לא נכון, ולשכנע. זה מנהיגות. אם אתה מחפש איך להיבחר, ואתה הולך לראות מה הציבור רוצה לשמוע, בכל דבר, תראי את זה גם בסדרות בטלוויזיה. אם אתה הולך למחנה המשותף הנמוך, אתה נבחר, או קונים את המוצרים שלך, או את השירותים שלך, אבל אתה לא מנהיג. ולפי דעתי, העולם הזה שבו הולכים אחרי דעת הקהל, הוא לא רק בליכוד, הוא קורה. הוא קורה הרבה מאוד, וזה קרה גם שם. לא הייתה עמידה, או שאני רוצה להניח הנחה אחרת, שאני לא רוצה להניח אותה, שהמנהיגות של היום באמת רוצה את התוצאות האלה. אני רוצה להאמין שנתניהו, אם ישאלו אותו, הוא היה רוצה להיות ראש ממשלה אחרת. אני לא חושב שהוא רוצה את סמוטריץ' ובן גביר ולשמוע את רון דרמה מדבר ככה על האמריקה, אבל אני לא חושב מה ששמענו אתמול בטלוויזיה. אני לא יודע, אני לא מדבר איתו, אנחנו לא בקשרים, והוא לא מתייעץ איתי כמובן, אני לא איש שהוא יעץ. אני לא חושב שהוא שינה את דעתו, אני חושב שהוא מאוד מרוכז מטרה, איך מנצחים. אני זוכר משפט שלו, אני אוהב לנצח. בסדר, זה לגיטימי, אני פחות בנוי ככה, אבל זה בסדר. אבל זה לא אני הוא, שהרבה אנשים. והוא היה ממוקד והוא הצליח. מבחינת המערכה הפוליטית, הוא הצליח לנצח, והוא עשה את זה, והציבור הולך לשם כמו שהעולם הולך לשם. וכשאין מנהיג שמוביל אחרת, במידה מסוימת ביידן עצר את המגמה באמריקה, אני לא יודע אם להרבה זמן, אין לי מושג. גם היום, אתה רואה את אמריקה, אני אתן דוגמה דווקא לא עלינו. אתה רואה את טראמפ, אני, עוד פעם, אני לא נכנס לכל הדברים. אדם שאומר שהוא יזריק אקונומיקה לוורידים, חצי אמריקה מצביעה בשבילו. זאת אומרת, אמריקה הנאורה, כביכול הגדול, לא. יש באמריקה חצי שאומרים כן, נשמע, אדם שאומר אם אני יכול להרוג אדם בלב מנהטן ולא יקרה לי כלום, והוא נבחר. ומתנהג לנשים, אני לא רוצה לצאת את המפרט כבוד המקום, את המילים של הנשים, איפה הוא מזיק את הנשים, והוא נבחר. אז זה יש משהו שהוא לא נוגע רק ליהודים או לארץ ישראל, אלא הנכון, שמירת תרבות גבוהה, נימוס, ערכים, זה לא האינסטינקט, זה ההתגברות על היצר, מה שנקרא בממשלה, לגבור על היצר. שזה צריך אדם שמוכן בשביל הרחב להנהיג ולהסתכן גם אולי בלא לנצח. לצערי זה דבר שהעולם כולו צריך להתמודד איתו היום, כי אתה רואה את התופעה הזו בעולם כולו, והיא דווקא יצירת הדמוקרטיה, שנותנת הרבה כוח לאנשים, ובמקום להוביל אותם אתה מובל על ידם. אני לא בטוח שזו תשובה מספיקה, אבל זה חלק מהעניין. אני אגב לא, אני בסוף לא נבחרתי פשוט. אני הייתי התמודדתי ובחרו את פייגלין, לא חושב בחרו אחרים, שאני באמת לא מסכים איתם. מה אפשר לעשות? שינוי את הדרך. שאלה פשוטה מאוד, והערה קצת יותר ארוכה. השאלה היא, אתמול ראיתי בטלוויזיה את התוכנית על התיק שיש לביטן. אז אמנם דיברת... לא ראיתי. לא הפסדת. ביטן, אני מכיר את אילו... אז אמנם לא... זה ערוץ זה היה? זה היה אצל דרוקר. בתוכנית של דרוקר. ערוץ 13. אם זה כנראה. פירוט. חבר שלי, אז אני מתעניין אישית. מי, ביטן או דרוקר? מי מהשניים? מי? מביטן או דרוקר, מי חבר שלך? ביטן. פירוט של התיק שלו וכל השמות שלו. אז דיברת על העניין של... סליחה, דורם, אתה לא הצגת את עצמך.
הוא מכיר אותי. כמה עשרות שנים, כן. אבל אנחנו לא כל כך. אבל אנחנו, לא, אנחנו כבר נחשפנו. יורם פרי, היה פעם עיתון שקראו לו דבר. כן, עורך דבר, מרצה. לא, לא, אני מכיר את יורם הרבה שנים, כן. אז דיברת על העניין שנתניהו הצליח לערער את האמון במערכת המשפטית. אבל בכל זאת, כשאני רואה את הסיפור הזה של ביטן, ואני שומע את התיק שלו, ואני שואל את עצמי, איך אנשים במפלגה שלו, בסיעה, לא עולה בדעתם שאלה, האם אין בזה שמץ של אמת, שהוא לקח כספים, נתן כספים, זה השאלה. אבל הדבר השני יותר חשוב לי. דיברת על שלושת הגורמים שהביאו אותנו למצב שאנחנו נמצאים בו. יש עוד גורם אחד, שאני חושב שהוא יותר חשוב מכל השלושה האחרים. אבל לא מדברים עליו בארץ, כי אחת ההצלחות הגדולות של ההגמוניה זה הכיבוש. למה אני מזכיר את העניין של הכיבוש? ישנו מחקר מרתק שנעשה לפני 20 שנה כבר, על מדינות דמוקרטיות שהשתלטו על שטחים, כבשו, שחררו, זה לא רלוונטי, אבל לא הצליחו לספח אותם, אבל גם לא הצליחו להקיא אותם. דוגמה הכי יפה זה צרפת ואלג'יר. במדינות האלה, בשלב הראשון, הוויכוח, השיח הציבורי, היה על המדיניות כלפי השטח הזה, או תושבי השטח הזה. אבל בשלב מסוים, הוויכוח השתנה, והפך להיות על אופייה הדמוקרטי של המדינה, כשיש ערעור על הדמוקרטיה. בצרפת היה ניסיון הפיכה צבאית להפיל את הנשיא דה גול, ושינוי משטר, הקימו את הרפובליקה הערבית. האם אתה לא חושב שבארץ הסיפור הזה של המאבק על הכיבוש, על עתידו של הכיבוש, שטחים, יחס לפלסטינים וכולי, הוא קריטי מכיוון שהוא לא עוסק רק בסוגיה פוליטית או ביטחונית, אלא בשאלת הזהות הקולקטיבית שלנו, מי אנחנו? ואם מדברים על מי אנחנו, אז פה זה כבר עניין רציני, ולכן הצליחו, כפי שאמרתי, ההגמוניה הצליחה לטשטש את העניין, אין ויכוח, אין כיבוש, כולם מסכימים שאין עם מי לדבר. אבל יש עם מי לדבר, ראו מה שקורה בשטחים היום. וזה מה שעומד ביסוד ההתמוטטות, ההיחלשות, ואולי ההתמוטטות של הדמוקרטיה הישראלית. שאלת שתי שאלות. הראשונה על דוד ביטן, והשנייה... לא עליו, על אלה שתומכים בו. אני מכיר דוד ביטן, לא מקרוב, אני מכיר אותו, אני לא רוצה להתייחס לזה, לא ראיתי את הכתבה, ויש משפט, אם יהיה משפט, אני מניח שיהיה, אם לא יעשו איזה טריק פה, ואנחנו נדע אם הוא אשם או לא אשם, האם זה מזיק לאדם שהוא אפילו הורשע בפוליטיקה, כנראה לא, תראה שרי הממשלה, כנראה, זה אחד הדברים העצובים, אני לא מדבר על ביטן אחר, כי באמת אני לא רוצה, תלוי ועומד, אני לא רוצה לדבר, הוא זכאי ליומו בית משפט, או שירושה או שיזוכה, אני לא נכנס לזה. העניין שזה לא מפריע לאנשים, זה הביטוי של טראמפ, אני יכול להרוג אדם באמצע החוב, לא יקרה לי כלום. הדברים שידועים, אפילו לנתניהו, מה שהוא אומר בעצמו, מתנות מחברים, דברים שהוא אומר, לא מפריע. כי אנשים לא מצביעים לפי התוכן ולפי הזהות, הוא מייצג משהו אצלם. זה דבר קשה, אני לא אגע בו, אני לא רוצה לדבר על ביטן. השאלה השנייה, אני שקלתי אם להעלות את זה בעצמי, כי אין ספק שיש קשר, והחלטתי לא, אני תכף אענה לך בכל זאת, כשאלת, כי אמרתי, כל הוויכוח יהפוך לוויכוח שטחים שהוא רציני מאוד, אבל אני לא מחדש פה כלום. כן דבר מוזר, או מעניין שאתה הצבעת עליו, זה לא שהליכוד הצליח. אף מפלגה לא העלתה את הנושא הזה בבחירות. אני לא יודע, אולי מרץ, אני לא בטוח, אבל לא נשארה מהכלום גם כן. אין, כאילו אין בעיה. אני חושב, אנחנו בנושא אחר עכשיו, אני חושב יש קשר דרך העניין של הערכים והשוויון, ברור, בדמוקרטיה. יש קשר במובן זה שאם כל ארץ ישראל שלנו, אז אולי יש לנו לא דמוקרטיה, כי הם לא מצביעים. אבל אם ישראל היא שלנו והשטחים זה דבר שהוא פתוח ולא סגור, אז אנחנו עדיין דמוקרטיה. אז זאת שאלה, יש כאלה שאומרים, יכול להישאר ככה לדורי דורות, אז אנחנו לא נהיה דמוקרטיה. אם רואים את זה כמצב זמני, אז זו שאלה אחרת. אני רוצה להתחיל מהסוף, לפי דעתי העניין הזה, הסכסוך הלא פתור הזה, לא פתור בגלל הפלסטינאים ולא בגלל נתניהו. אני הייתי שם עם אהוד ברק בקמפ דיוויד ב-2000, שבועיים בקמפ דיוויד, עם קלינטון וערפאת ואהוד ברק, כל משלחת הישראלית, ואני ראיתי את אהוד ברק עושה ויתורים שאני לא הייתי עושה אותם, על ירושלים, שהייתה אז טאבו לחלק את ירושלים, וערפאת לא הסכים לקבל את זה. הוא לא היה מוכן, לפי דעתי, לזכות השיבה לא היה מוכן לוותר. אני לא הייתי שם, אבל אני קראתי את ספרה של קונדי רייס, של קונדוליסה רייס, על המגעים של אולמרט עם אבו מאזן. ואני אצטט, אני מקווה שאני לא טועה בציטוט. לא קראתי, הספר הוא 500 עמודים,
היא לא שומעת בעברית, אז קראתי רק 60 עמודים שקשורים אלינו, אני לא קראתי את הכל, הכרתי אותה בזמנו, ואולמרט מרים טלפון לקונדוליסה רייס, שרת החוץ האמריקאית, מזכירת המדינה, ואומר לה, אני לא מדייק, נדמה לי שהיו 260 פגישות של הצוותים, הישראלים פלסטינאים, הוא דידק אל מצידנו, ואסור, הכל גמור, אני חושב שאפשר לגמור את הסכסוך, בואי. והיא מגיעה, ויושבת, נדמה לי, באותו בלפור מפורסם בארוחת ערב עם אהוד אולמרט, והוא מתאר למה הוא מציע. מדינה פלסטינאית, למעשה הכל השטח עם 6% סוופ, חילופי שטחים, אבל מבחינת הכמות זה כל השטח, או 99%, אין בעיית שטח. הוא אומר, עניין הביטחוני הוא לא אידיאולוגי, אתם תעזור לנו לפתור דעתם האמריקאים. ירושלים, הוא מציע משהו שאני לא הייתי מציע, הוא מציע חלוקה, נדמה לי, אני מקווה שאני לא טועה פה. עוד רגע, לפי שכונות הערביות לפלסטין, ומשטר בינלאומי ב-Holy Basin, באגן הקדוש, שזה דבר שלא שמעו משנת 47, משטר בינלאומי, מה זה, איך אני אלך לכותל דרך הבינלאומי, אבל לא חשוב. דבר אחד הוא אמר, הוא לא מוכן. הוא אמר, אני לא רוצה זכות שיבה, אני מוכן לתת 5,000 נשים סימבולית שיחדו לישראל, אחרת לא עשינו כלום. והיא כותבת, I didn't believe my ears, אני זוכר את המשפט הזה, לא האמנתי למשמע אוזניי. היא אפילו לא מספרת לאליוט אברמס, עוזרה, ודני וול, שני העוזרים שלה, כנראה כי מפחד שידליפו את זה. והיא מטלפנת לנשיא בוש, והיא מספרת לו, ובעקבות השיחה היא נוסעת לרמאללה לפגוש את אבו מאזן. והיא חושבה שהיא, אני יודע, אליהו הנביא או חמור שמביא את המשיח, זה אני מוסיף, לא מיליה, היא חושבת שהנה, יש שלום. קורה את זה אצלה. אישה אינטליגנטית, זה לא רומנטית. ואבו מאזן שומע, והתשובה שעליה מגיעים לזכות השיבה, ואני זוכר את המשפט שמצוטט מפיה, אני לא צריך לסמוך על אולמרט, לא על אבו מאזן. הוא אומר לה, How can I tell 4 million Palestinians, only 5,000 go home? קיצור, חקלאו, זה הזכות השיבה חוזרת למקומה. והוא לא אומר, לא, אני אענה לך ואני מתחמק, אין תשובה. אז שתי פעמים הייתה הצעה של ממשלה ישראלית, נקרא לה יונית, או מתקדמת, או שהסתכנה מאוד, גם אהוד ברק הסתכן, גם אולמרט הסתכן, בהצעות מאוד, ולא נתנו תשובה חיובית. מדינה פלסטינית מסכימים, אבל לסגור את הסכסוך לא. כלומר, שאין זכות שיבה אחרת. יש לכם מדינה, אף אחד לא יהיה בגולה, אבל יהיו ברמלה, לא ברמלה. זה לא הסכימו לומר. זה פשוט, זה נורא כואב לשמוע, אבל זה אמרה, יכול להיות להשתנה. אני אספר לך אולי בקם דיוויד, כשבסוף, ביום האחרון, שערפאת התנגד, אז קלינטון הציע, תשאל אותו, תגיד לו, אמר לסייב עריקת, על הרחם ובינתיים, תשאל אותו, אולי נסכים, נגיד שגמרנו את הכל פרט לעניין ירושלים. כי הוויכוח עכשיו, אני לא נכנס לך לפרטים שלו. וערפאת חוזר ואומר, עריקת חוזר ואומר לא, ואז אומר, דחלן, ישב איתי, מוחמד דחלן, נדמה לי אמנון ליפקין, שחק, עליו השלום, והוא אומר, בעברית הוא אמר, 1947 חוזרת. זאת אומרת, הייתה מגמה, חבר צעירים שם, כמו דחלן, שחשבו כנראה שערפאת עושה טעות. אז הייתה לי תקווה שיקרה, אבל זה מה שקרה. כדי לסבך את החיים עוד יותר, כמו שאתה עיתון דבר, בכל זאת מפלגת עבודה קשורה אליך, עם רבין, עליו השלום, שהיינו ידידים, והיו גם מחלוקות, היה שר ביטחון, הייתי שר משפטים, הייתי עושה לו צרות עם גירושים וכל מיני דברים, לא חשוב. תמיד הוא היה אומר לי, והיינו ביחד, עשינו בן תוכנית ביחד, שנינו ואליקים רובינשטיין, בשנת 89 לממשלה, אסור לדבר עם אשף, אני זוכר את המשפט, לא כי הם טרוריסטים, אלא כי הם מייצגים את בעיית 48 ולא נוכל לפתור את זה. מה שקרה, באוסלו חשבו שאפשר והתפוצץ לך, אבל אני לא בא לדון, זה הסיפור, אז אני לא מאשים אותנו בזה שאין הסכם. זה לא נוגע להתנחלויות, מה שאמרתי, זה נוגע למצב הנוכחי. אבל מי שלא מבין, שיש פה אנומליה, שזה לא נורמלי, המצב הזה הוא מוצדק, כי אין מי לעשות הסכם, בוודאי היום שחמאס פה ופתח שם, אין לכם מי לדבר, אבל לחשוב שזה נורמלי, שתמיד נחיה ככה, שהם פה ואנחנו שם, לא מצביעים, אנחנו כן, שאנחנו שולטים למעשה בכל השטח, וזה דבר שהוא צריך להיפטר איכשהו. היום יש מאמץ לעשות נורמליזציה של האנומליה הזאת. אפשר. אם היית שואל אחרי 67 את שני הצדדים, שני המחנות, אז אחד היה אומר, ארץ ישראל השלמה ודמוקרטיה, וזה יסתדר. ככה האמנו, בטעות, לא טעות, ככה הייתה האמונה של הצד האחד, הלאומי, או נקרא לו איך אתה רוצה. בצד שני אומר, חלוקת הארץ. לא ירושלים, לא פליטים, חלוקת הארץ, זה היה פחות או המחנות. אף אחד לא חשב שאפשר להשאיר את המצב הזה לדורי דורות. לא אלה ולא אלה. זה מה שקורה, הדפה, מה שנראה, הדרך הפעולה הקיימת, היא זו, שממשיכים את זה ככה. עכשיו אני לא מדבר על הצד... ניהול הסכסוך קוראים. כן, נכון. עכשיו אני רוצה לומר משהו
שמדאיג אותי במובן זה. אני הייתי אומר את זה גם שם, אבל ואף כאן ביבי לא התווכחתי, אבל הוא לא עשה את זה. תראו, בכל מובן, אנחנו, הציונות היא סיפור הצלחה אדיר, לפחות אחרי השואה, שזה הכישלון הנורא שלא הצלחנו להקים מדינה בזמן, אבל היהודים שבשבילם הקמה הציונות נשמדו, לא ניצלו. אבל מאז זה סיפור הצלחה אדיר. 7 מיליון יהודים בארץ, הרבנות סופרת פחות, אבל אני סופר 7, וזה באמת סיפור ענק, כלכלה וצבא נפלא. ותשווה את זה לפלסטינאים שב-47 קיבלו הצעה דומה ודחו אותה ולאן הם ידרדרו. אז אני לא רוצה להתגאות בזה, אנחנו סיפור נפלא. וכאילו, אפשר מה, הזמן פועל לטובתנו, לא רוצים ש... חמר דיין, מחכה לטלפון. חוץ מנושא אחד. אם יום אחד תהיה תבונה בהנהגה הפלסטינית, שכבר יש אצל האינטלקטואלים שלהם, יגיד, אנחנו לא רוצים מדינה, אנחנו רוצים להצביע. בסדר, אנחנו ביחד, רוצים להצביע. למה היהודי בחברון מצביע והערבי לא מצביע? מה נגיד אז? קטסטרופה. אז אנחנו משאירים בידיהם נשק אולטימטיבי כזה, ויוצרים מצב שאי אפשר, או עשויים ליצור מצב, קשה מאוד אם לא אי אפשר לפרק את זה. ואז הם צריכים רק להגיד, בסדר, אנחנו ביחד. אבל אם הם ביחד, זה ביחד, בואו, אני לא פחות ממך, בני אדם. זו טענה שאנחנו לא נהיה דרום אפריקה. אני מקווה שזה לא יגיע אלינו. מה נעשה אז? ולכן צריך לקטול יוזמה שקשה לטול אותה, כי אין הסכם שלום היום, אין מי לדבר איתו, שהיא חצתית, לא נכנס אליה עכשיו. העניין הזה שאף אחד לא מדבר על זה, כאילו זה לא קיים, היא מסוכנת, כי אלמנט הזמן, מה שנקרא, מה שקורה עם הזמן, הוא מסוכן לנו. עכשיו, הזכרת את צרפת ואלג'יריה. דגול, שהיה אדם מחכמו ומעלה, גם פיזית וגם במובנים אחרים, עלה לשלטון עם הצפירות האלג'ירי פרנסז, אני זוכר את הצפירות האלה באלג'יר בצרפת, הוא אמר להם, ז'ווזה אנטונדיו, ז'ווזה קומפרי או משהו כזה, הבנתי אתכם, אבל בסוף שהוא הגיע, הוא הבין מה שאתה אמרת, כי אלג'יריה, היו שם 130 או 150 שנה שמתיישבים, פיינואר, מה שנקרא צרפתים, שהייתה אזרחות לכולם והייתה חלק מצרפת. והוא הבין שזה לחתוך, ואז הוא הלך מהלך מאוד מנהיגותי, איבד את חלק מתומכיו, אני זוכר את ז'אק סוסטל, ב-58, 13 למאי, אני זוכר את היום הזה, שברחו מאלג'יר, מאורן, מקונסטנטין, ואני זוכר את הדבר, אחר כך 4 גנרלים, ב-61, שאל, זלר, ז'ואו וסלון, אני זוכר את השמות שלהם, והוא נשא נאום שם, הם רצו לצנוח על פריז, זוכר את הנאום שלו, שהוא פנה לעם הצרפתי, בקושר הנאום שלו, פרנסי זה פרנסי, אדי מוע, תעזרו לי, זה היה באמת דרמה ענקית, אבל זה היה דגול, והוא באמת הציל את צרפת מלהפוך להתחבש שם בתוך העניין האפריקאי הזה, וצרפת ניצלה. אני לא משווה לגמרי, לא דומה הפער או המרחק בין אלג'יר לבין פריז, למרחק בין בית לחם לירושלים או בין שכם לתל אביב. וגם בתוך, נכון, אני לא משווה, זאת ארץ ישראל, ואני האחרון שאגיד שאני מרגיש יותר בבית בנצרת מאשר בבית אל. לא, זה הכל ארץ ישראל. ויש זכות להתנחל, השאלה אם זה נבון למסות ככה, או שאנחנו מכניסים, מגיעים למצב שבו אנחנו מסכנים את המפעל הציוני. ולכן לפי דעתי צריך לנקוט, אני לא נכנס, תזמין אותי יום אחר לדבר על זה, מה לעשות כדי לחסום את הדרך למדינה אחת, להשאיר פתוחה את הדרך לשתי מדינות. היום הכיוון הוא הפוך, וזה מסוכן, אבל זה, באמת זה משליך מה שאמרת קודם, משליך, כי אם אתה רואה שככה מתנהגים לערבים שם, אז למה לא ערבים פה? אתה גם מחבר את הערבים בנצרת עם ערבים בשכם. הם באים, אחד אומר, אתה עושה דבר שהוא מזיק לנו. אבל זה סיפור אחר, ואני לא רוצה להיכנס אליו עכשיו. תודה, קובי. תציג את עצמך, בבקשה. אוקיי, נתחיל קודם כל בתודה. זו הייתה אחת השיחות הבהירות ששמעתי לאחרונה. ומגיע תודה גדולה. אנחנו קצת מכירים מחבר הנאמנים של בצלאל, אבל אני כאן בסיבה אחרת. אני תלמיד של פרופסור אגסי. רגע, תעצור שנייה. בצלאל, שאני זכיתי ב-8 שנים אחרות, להיות יושב ראש ועד המנהל, אני עושה את זה. כמובן פה בונו, בתור ירושלמי, וחנכנו לפני שבוע את הבניין החדש. אני מזמין אתכם לירושלים, במגרש הרוסים, בין בית המשפט, בין הכנסייה, בין בית הסוהר המרכזי, שאבא שלי ישב שם בתור מחציר בימי האצל, נבנה בניין שהוא יפהפה, ארכיטקט יפני, משהו אין כמוהו, ומביא ללב ירושלים, 2,000 סטודנטים, שזה משאיר את העיר הזאת, מה שהיא צריכה להיות, זה לא משהו אחר. וכדאי לכם לבוא לראות את זה. 500 מיליון שקל, שחלקו ממשלה, אבל לרוב זה איסוף תרומות שנעשה, ובאמת הרבה אנשים מגיעים לנו תודה, ואנחנו מעבירים תלמידים מאמצע נובמבר
יורדים מהר הצופים, חזרה לעיר, ותהיה עוד אוניברסיטה בעיר, כמו NYU, הסורבון או הרווארד, ולא על גבעה נפרדת, וזה דבר יפה. סליחה, אבל זה לא נוגע. אז כאן אני חייב להתנצל אליך בתור אדוני היושב ראש שלא הגעתי, הייתי בחול שבוע שעבר. תבוא, תבוא, תראה, כדאי לך לבוא. אבל אני בהחלט יגיע, כן. אז כמו שאמרתי, אני יושב כאן כתלמידו של פרופסור אגסי, והדוקטורט שעשיתי, הכותרת שלו הייתה כיצד אפשרית מדינה יהודית ודמוקרטית. ואתה מבין שיש לך חלק בעניין הזה בתור מי שהיה בלב העשייה, ועל זה אני רוצה לשאול אותך גם בקשר לסוף דבריך בעניין היהודי, וגם לעצם החוק שקבע לפי ערכים של מדינה יהודית ודמוקרטית. וקראתי היטב את הפרוטוקולים ואת ההתפתחות, ובמקור בעצם לא היה יהודית בתוך הדברים האלה. אני לא יודעת, נכון. נכון, ובדיעבד אני גם שמעתי וקראתי גם את רובינשטיין וגם אחרים שהצטערו על זה. בדיעבד, בראי ההיסטורי, מה אתה חושב על זה? תראה, אני לא באתי לדבר על עצמי, אני מקשה רק, אבל שאלת, אני אענה לך. כשבאתי למשרד המשפטים בסוף 88 והקמתי צוות בראשותי, שישבנו חודשיים וכתבנו את חוק זכויות האדם. אני חשבתי שלא נכון להכניס את העניין היהודי, מדוע? כי זה חוק זכויות אדם, ולא, הרוב לא צריך להכניס את עצמו לתוך החוק הזה. צריך בחוקה לכתוב שאנחנו מדינת העם היהודי, מדינה יהודית, זה בסדר, אבל לא בחוק זכויות האדם, כי זה בדיוק, זה לא עניין של הרוב להשליט עצמו פה. העניין היהודי לא מגדיר זכויות האדם פה, זה טעות הייתה. ולכן הצעתי לכתוב מדינה דמוקרטית, לא כי אני נגד מדינה יהודית, ודאי שאני כל חיי, אני קרבתי, הקדשתי כמו כולכם, כמו כולנו. שלושה, ארבעה דורות של יהודים ציונים עבדו על מדינה יהודית. אני גאה בזה, וזה בסדר, אבל אני חושב שבזכויות האדם לא צריך לכתוב יהודית, זה לא מתאים. לכתוב באמריקה נוצרית ובזכויות האדם. זה לא נכון היה לפי דעתי. ואחר כך החוק הזה התגלגל לוועדת החוקה, והייתה... אגב, עוד מילה שלתת זכות לאדם שאיננו, זה מאיר שמגר. הוא היה נשיא בית המשפט אז העליון, ואני הייתי כל שבוע יושב איתו, עוד במגרש הרוסים, בחדר קטן שהיה אז בתוך בית המשפט אז, ודיברתי לו גם הרבה מאוד, אז יש לי עדיין מכתבים שלו, שהוא... התייעצתי איתו על ניסוחים כאלה ואחרים. של זכויות האדם. דיברנו על עניין המדינה היהודית, והוא היה בדעה, נדמה שיש לו מכתב שאומר את זה. תראה, זה צריך להיות, אבל אי אפשר לכתוב את זה ככה. אז מה הוא הציע? הצעה בסוף התקבלה. לכתוב שהזכויות תכובדנה, הם יכובדו, אני לא אוהב את העברית הזאת, הזכויות תכובדו ברוח העקרונות שבהכרזה על הקמת המדינה. הוא אומר, שם בהכרזה כתוב מדינה יהודית שבע פעמים, אבל אתה לא כותב בלנטלי, אתה לא כותב את זה בוטה. וזה כתוב. אחר כך בוועדת חוקה התחילו מסעים ומתנים. אני לא הייתי צד, לא הייתי שר המשפטים, לא הייתי בוועדה, אבל הכל, ידעתי על הדברים, אני לא בורח מאחריות. והם הלכו דווקא לאהרון ברק, אם אני יודע נכון. ואהרון אמר, בסדר, מדינה יהודית לא נורא. ואני אומר, בסדר, אני לא בא בטעם יותר, ואדם, אני אוהב אותו אהבה גדולה, והוא איש נפלא בעיניי, ושופט אדיר, ותרם תרומה אדירה למדינה ולציונות ולמשפט, אבל אני חושב שהייתה לגיטימציה בעימנו, אני לא רוצה לשים את זה עליו. אבל הם ככה הצליחו להעביר את החוק. באמת, הביטוי מדינה, הביטוי הזה כבר היה קיים בחוק, בחוק היסוד, באותו סעיף 7א שהכנסו בשנת 85 בעניין של כהנה. כי כתוב שם שלא יכולה לרוץ, להתמודד, רשימה שבמעשה או במטרותיה, במפורש שמשתמע, יש אחד מאלה. אחד מזה הסתה לגזענות, ואחד זה שהוא לא מקבלים את המדינה כמדינתו של העם היהודי. זה כבר כתוב. הביטוי שבחרנו עד ב-85, אני זוכר אותו, הייתי מעורב בזה, היה מדינתו של העם היהודי. כי זה באמת הגדרת הציונות, ההגדרה העצמית של העם היהודי פה. הביטוי מדינה יהודית, נמנענו ממנו, אז אני אגיד על עצמי, זה לא כתוב בחוק, כי אתה לא יודע מה זה יהודי, דתית, עניין דתי, עניין לאומי, מדינת העם היהודי זה נכון בכל מקרה, זה בדיוק ההגדרה העצמית של העם היהודי. אחר כך, הם כתבו מדינה יהודית ודמוקרטית, שאפשר לפרש את זה, כך ואחרת, ויש פסקי דין, ז'רז'בסקי ואחרים, שמנחם אלון נגד אהוד ברק, אהרון ברק, סליחה, ואחרים, זה מעניין, מרתק פילוסופית, האם זה הנחוץ או לא, אינני יודע. בפועל, כשבא חוק הלאום, הוא החוק הראשון שיש רק יהודית ואין שום איזון דמוקרטי. באחרות כתוב גם שלילת האופי הדמוקרטי וגם יהודית. בחוק, זה היה קיים, הם טענו, אין בחוק מדינה יהודית, יש. באותו חוק זה היה כתוב כבר, באותו חוק היסוד, הם רצו עוד פעם וכתוב בלי שוויון, זה הסיכר. כן, אבל זה, ואז מכיוון שהיה כבר מדינה יהודית, שינו את כל הנוסחים שיתאימו למדינה יהודית. אני, האם זה טעות או לא, אין לי תשובה. כנראה, אני לא אחראי למה שאני אומר עכשיו, כי אני לא בטוח. כנראה אי אפשר אחרת להעביר את זה. וחשבו שזה, תראה, מדינה יהודית זה ביטוי שהוא משתמש בו,
בהקמת מדינת ישראל, בהחלטת נובמבר 47, 27 נובמבר. להקים, אבל תראה זה מעניין, מה זה יהודי, דתי או לאומי? בית לאומי לא, בית לאומי למד זה לא שם, זה במנדט ובסן רמו, ובהצהרת בלפור. פה כתוב מדינה יהודית, ואומרים זה דתי. לא, איך אני יודע שלא דתי? כי לא כתוב מדינה יהודית מדינה מוסלמית. זאת אומרת, מדינה יהודית ומדינה ערבית. זה שני עמים, העם הערבי והעם היהודי, זה לא מגיע לדתות מדינות. לעמים מגיע בהגדרות ווילסון, בהגדרת ההגדרה עצמית. ולכן זה ביטוי קיים, ואין לי בעיה עם הביטוי. אני חששתי עם פרשניות אפשריות שיגידו הדתיים, מדינה יהודית, זאת אומרת, זה לאכול ככה ולא להכניס לבתי חולים חמץ, זה כל מה שאתה רואה עכשיו מתפלל. אבל אני לא יודע, יכול להיות שזה הפשרה המתבקשת, אין לי תשובה. אני לא נבהל מהביטוי, הוא הפך להיות קר פורה לדיונים ולוויכוחים ולפסקי דין. בסדר. תודה. תודה. משה, תציג את עצמך, בבקשה. שמי משה ברנט, אני שלושה דברים, אני עוסק במדע המדינה, פנסיונר, למדתי מדע המדינה, אני עוסק בשאלת, שאלות של זהות ישראלית, תולדות הציונות, ויש עוד דבר שאני רוצה להגיד לך, ואני גם ביביסט נוסף לכל. זה לא נורא, נכון. אנחנו עדיין אוהבים אותך. כן, אני, אוקיי, תודה, תודה, תודה. עכשיו, קודם כל אני רוצה להגיד כמה דברים טובים על ההרצאה שלך, לפני שנגיע לדברים הלא טובים שאני רוצה להגיד, זה אני מאוד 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 התרשמתי בצורה שאתה דיברת על נתניהו, שלא מאפיינת בדרך כלל את השיח, היא הייתה מאוד מכבדת, זה שיח שאני יכול להתמודד איתו, כן, יכול לדבר איתו, אני לא מסכים עם הביקורת שלך, אבל עדיין מה שנקרא הייתה ביקורת הוגנת. עכשיו, אני גם חלק ניכר מהדברים, אני לא אתייחס לחלק האחרון שאתה אמרת שהוא כבד מאוד, והייתי רוצה אולי פעם לדבר איתך על לחוד, על החלק של הזהות. מה שדיברת בסוף, אבל על זה, לא. עכשיו אני רוצה לדבר כרגע על הדברים שאתה אמרת. קודם כל לגבי עיקרון, מה שאתה קוראים עיקרון הרוב. עיקרון הרוב היא עיקרון מוחלט בדמוקרטיה. האמרה המפורסמת של רוסו שהריבון הוא בלתי מוגבל, ושהריבון הוא העם, היא אמירה נכונה. ומה שהדרך של הדמוקרטיה להתמודד עם הבעיות שאתה הצגת, כמו שאלות של זכויות אדם וזה, היא פשוט לייחס את הרוב. כלומר, הרוב הופך להיות לרוב מיוחס. אתה לוקח חוקה, על החוקה מחליט העם. לא, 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 זה פשוט להגיד משהו, שאם העם האמריקני היה מחליט שג'ינג'ים לא יכולים להצביע, אז שום בית משפט אמריקאי לא יכול לפסול את החוק הזה. זה לא הייתה דמוקרטיה. אז זה לא, נכון, אז זה לא דמוקרטיה, נכון. אין בעולם מערכת שתהיה פול פרוף. נכון. יפה. וכאן אני מעדיף, בוא נגיד ככה, אם אני צריך להעדיף דיקטטורה, אני מעדיף את הדיקטטורה של הרוב על הדיקטטורה של המיעוט. עכשיו, כשאתה מדבר, סליחה שנייה, כשאתה מדבר על בית משפט, אין בעולם בית משפט שיש לו סמכויות כמו בית המשפט העליון הישראלי. נתחיל מזכות מהכל שפיט, מעניין של מוגבלות השפיטות, מזכות העמידה, כן? כל הדברים האלה, אין בתי משפט בעולם שכל אחד יכול לגשת אליהם ולהגיש בגצים. אין בתי משפט, אין שופטים בעולם שחושבים שהכל שפיף, כן? גם לדברים האלה, כן? גם לדברים האלה צריכים להתייחס. כל הסיפור של עילת הסבירות, אפשר רק לדבר כאן מכאן ועד הודעה חדשה. אני רוצה להציע בעצם איתך על מה שקרה רק עכשיו, עם הסכם הגז. הסכם הגז אושר על ידי בית המשפט, למרות שלכאורה הוא סותר חוק יסוד. אני לא אומר, אני, ללא נימוקים אגב, נימוקים לא נמסרו. לא, עוד לא. מה זה, סליחה, מה זה עוד לא? אם יש, אני הלכתי לבחירות, אני אזרח ישראלי, רוצה לדעת מה היו הנימוקים לדבר הזה. לא קיבלתי את הנימוקים האלה. אני משלם את השכר של האנשים האלה. הם נתנו גזר דין, הם לא יכולים לפרסם נימוק תוך יום, יומיים לקראת הזה, ולא דוחים, עברו כבר שבועות. לא נמסר זה. ולכן העניין הזה של סמכויות בית המשפט, אגב, אני לא רוצה ששופטים ישמרו על הערכים שלי, חד משמעי. אני רוצה ששופטים ישמרו על החוק. הם אמורים לשפוט על פי חוק, לא על פי ערכים. כן? והם לדעתי, ולדעת אנשים רבים מאוד, לא שומרים על החוק ולא מצביעים על פי חוק. עכשיו, רק שנייה. לא, אני אומרת פשוט שתיתן לו לענות. לא, אני לא אתן לו לענות. לא, אתה כן תיתן לו לענות. קח בחשבון שגם אחרים אחר כך, ושאנחנו לא רוצים תשובה. זה חייב לשוויון. אבל אל תגיד לי מתי, אני עברתי את הזמן שלי. בסדר.
תנסה לנסח אבל את השאלות, תקטע. לא, אני לא מנסח שאלות, אני נותן הצהרות, אני אומר את זה חד משמעית, זה לא שאלות. אבל הוא... אז תפסיק עם אותי. משה, דבר בבקשה, דבר. הנקודה היא, אני אומר, חושב שהשאלה, אני אומר, וגם ההצגה כאן של השמאל כמגן על זכויות האדם בישראל, זה גם נראה לי, כן, הייתה לנו שנה מאוד מאוד קשה מבחינת זכויות האדם, אני... זה לא נאמר, יואלה, בבקשה, נאמר שבית המשפט והמערכת המשפטית מגינה על זכויות ה... זה נאמר, אני אנסח את זה בצורה אחרת, את צודקת, ננסח את זה בצורה אחרת, אני התגעגעתי לשאלה האם הדמוקרטיה בסכנה, היא לא הייתה שנה, שנה וחצי לא שמעתי אותה, לא שמעתי את השנה וחצי, לא שמעתי אותה שהתפרסם משאלת הרוגלות, לא שמעתי אותה שמנעו את חקירה בעניין הסוהרות, סרסור הסוהרות, כל השאלות האלה לא עלו, השאלות האלה מתחילות לעלות עכשיו. עכשיו אני אגיד מה, ובזה אני אסיים, האם הדמוקרטיה הישראלית היא בסכנה? אני אופטימי שאנחנו פשוט ניצחנו, אנחנו ניצחנו כנגד כל הכוחות, כנגד כל הכוחות שהיו נגדנו, אנחנו זה הביביסטים, אנחנו זה הביביסטים חביבים. יוסי, אני מבקשת אותך, אנחנו ניצחנו, ואנחנו ניצחנו כנגד כל הכוחות שהיו נגדנו. משה, עזוב, מי נגד מי, נגד מה? אני מנסה להסביר למה אני אופטימי. אוקיי, אז כי ניצחתם. אז הניצחון הזה... בסדר, כי ניצחתם. לא חשוב נגד מי ונגד איזה כוחות עכשיו. ניצחתם. לא, אבל זה לא... זה לא הצעה. עזבי, אני לא רוצה... זה לא הצעה שלי. לא, עזבי, הוא פשוט... זה לא הרצאה שלי, זה לא... אבל הבנו את... לא, את לא הבנת, אני רציתי לומר משהו, את לא הבנת. בסדר, נו, במה אני חייתם... טוב, לא חשוב. אם יש לך מה לענות. אם יש לך מה לענות, וזאת לא הייתה שאלה, אבל אם יש לך מה לענות, בבקשה לך, יש מיקרופון. להגיד. לא זקוק. לא רוצה להיכנס לכוח פוליטי, אבל עובדות אני רוצה להיכנס. קודם כל, הטענה שבית משפט של שפוט לפי החוק ולא לפי הערכים של צדק, שטות מוחלט. בחוק החוזים כתוב, לא לאכוף חוזה שהוא בלתי צודק. מה זה בלתי צודק? זה לא אין של ערכים. כתוב בחוק שחוזה שמטרתו בלתי מוסרית, הוא לא ניתן לאכיפה. מה זה? מי יקבע בלתי מוסרית? לא שופט. כשהשופט המשפט האמריקאי קובע שהפלות מותרות אסור זה ערכים, זה חוק. זה חוק. החוק מכניס ערכים. אין חוק בלי ערכים. ויש שאלה שפרשנו שבהחלט נוגעים לערכים. ובדרך כלל זה לא ככה. אם נפרתי חוזה עם הרגתי מישהו שתנועת ערכים הייתי עכשיו, זה לא אין של ערכים. יש מקרים בודדים, ויחסית לרוב המקרים של אותו עדות, ואין מנוס אלא לשפוט לפי ערכים. במדינה שהייתה עד לפני כמה שנים, לא היה ויכוח על הערכים האלה, ויכוח על פוליטיקה. לא היה ויכוח שאנחנו מזכויות אדם זה מרכזי, שעל השלטון אסור לעשות כל מה שהוא רוצה, ויש מגבלות, יש ויכוח על פרטים, לא היה ויכוח על הערכים. לכן אף פעם במינוי שופטים, ישבתי בוועדה הזאת 8 שנים, גם כראש הוועדה 4 שנים, בשר המשפטים, וחבר הוועדה 4 שנים, לא זוכר אי פעם שמישהו אמר, אני רוצה שופט שמרן או שופט שמרן, לא היה דבר כזה. כי השופטים היו, חיפש על שופט שהוא מקצוע, כן ערכים, שופט היה אומר, אני בעד להפות את הדתיים, או את המתנחלים, או את הערבים, לא הייתי ממנה אותה, אבל אף אחד לא אמר את זה, כי זה לא היה לגיטימי לדבר כך. ולכן, מנחם בגין, מכיר שהשופטים תהיה יתרוני כסף, לא לחינם, הגעת את עצמך, כי מלביס לא כליכוד, כי זה באמת השינוי שקרה. ועכשיו אני מכבד את זה שאתה מגיש, בסדר, זה באמת זכיתם, זכה, כנראה, נראה את הממשלה, כנראה תורכב ממשלה, בכל הסימנים, שביבי בראשה, שתמיכה ציבורית רחבה, ואין ויכוח. בית המשפט לא לקח לעצמו שום דבר, בית המשפט האמריקאי לקח. שם בחוקה לא כתוב שהוא רשאי לבטל חוקים, הוא הולכים לבטל חוקים. מ-1903, פסק דין מארבר וסמדיס, בית המשפט אמר, אם לא אני מי אעשה את זה, והם מבטל חוקים. מי שונה את הדבר נגד זה? לא אמייזינג, אני לא נכנס לפרטים, אני מדבר על העובדות עכשיו. בית המשפט בישראל אין לו סמכויות שאין לאחרים ובעולם, יש לו ניסיון לשנות את זה. למשל באירופה, ששם צריך להגיד, יש שני סוגי בית המשפט, בית משפט רגיל, בית משפט קונסטיטוציוני, שהוא שונה בגלל הלקח של מויימר ומהכישלון של מערכת המשפט בגרמניה, הם מקימים בית משפט קונסטיטוציוני אחר, זה דווקא, יש שם גם ייצוג פוליטי, כי רצו שהפוליטיקאים ישמרו מפני שופטים נאיבים כאלה. אבל בעצם באירופה יש כלל, אני שם יושב באיזה ועדה, מדבר מישראל שעוסקת בצד המשפטי, ששופטים מתמנים לא על ידי פוליטיקאים.
כדי למנוע מצב כמו שבגין אמר ששופטים בתוך עצמאים, לכן הממנים צריכים להיות לא יגיעים לעצמאים. איפה פה? באירופה, באירופה. באירופה שופטים לא ממונים על ידי פוליטיקה? בכלל לא, אלא שופטים קונסטיטוציוניים, שעוסקים בעניינים חוקתיים, כן. שופט שישפוט אותי על עבירת שחיתות, לא אני מיניתי אותו. פה ההצעה היא לעשות לפוליטיקאים, למנות השופטים שאחר כך ישפטו אותם. ויועץ משפטי, כמו שהציעה כבר שקד, שיועץ משפטי יהיה משרת אמון, כלומר החבר'ה שלנו, אז ברור גם מי יגיש כתב אישום נגד מי. אני חושב שזו שיטה רעה. האם יש בית, האם מערכת המשפט נקייה משגיאות? ודאי שלא. האם היא נגיעה מכשתונות? לא. האם היא לפעמים מענה את הדין באורך הזמן שלה? ודאי. אבל מעניין שיש שלוש רשויות קלאסיות של מונטסקה, המבצעת, המחוקקת והשופטת, שופטים, חברי כנסת ושרים, וכולם מפקדים את השופט. חברי כנסת בסדר, שרים בסדר, השופט צריך לתקן אותה כל הזמן. אני בעד תיקונים, בעד בקרה, כי יש לה כוח את הבקרה, אבל אין פה דיקטטורה, כי היא לא יכולה להחליט שום דבר פוזיטיבי, היא לא יכולה להחליט להטיל להם מיסים, היא לא יכולה להחליט לעצור אותי, היא יכולה למנוע. אז אין דיקטטורה, היא יכולה למנוע את הפעלת הכוח. אין שום סימטריה בין הדברים האלה. ואין שום דיקטטורה שיפוטית, אלא אם מישהו רוצה מה שרוצים, שלטון בלי מצרים. מי שמצר אותו הוא דיקטטור, לא, הדיקטטור זה מי שרוצה לשלטון במצרים. לא נבחרת לשלטון במצרים, נבחרת לעשות דברים מסוימים, לא נבחרת לעשות דברים אחרים. הכל שפיט זה לא שלטון במצרים? הכל שפיט, מה זה הכל שפיט? הכל שפיט במובן זה שהכל אפשר לקבוע אם הוא חוקי או לא חוקי. נכון. נכון, הדבר הוא חוקי או לא חוקי. זה לא אומר שכל עושים כל דבר כזה. גם הכל שפיט תוקל לימי והובר לפי. וגם 20 פעם דובר על זה, זה לא הייתה שום חריגה בעניין הזה, פרט לאמירה פילוסופית. שכל של מה שהממשלה עושה, או שהוא חוקי או שלא חוקי. במובן זה שפיט. מישהו צריך לקבוע, אי אפשר שיהיה דין, אפשר, אבל זה מדינת... שיהיה דין של דיין, אין דיין שאוכף את הדין, אז אין דין. תסלחם, יש דברים שלא בתחומו של בית משפט. נכון, יש דברים שלא, אבל יש דברים שלא בתחומו של בית משפט. למשל, לקבוע אם חוקי או לא, לא ממשלה תקבע, לא אף אחד אחר בית משפט תקבע. זה השאלה היחיד, במובן זה שפיט. דברים אחרים לא במשפט קובע, הם יוצאים למלחמה או שלום, או מטילים מיסים, או שמשנים את כיוון התנועה, או משקיעים בתשתיות. זה לא המשפט של בית משפט. בית משפט יכול לקבוע אם זה חוקי או לא חוקי. והשאלה חוקי בדרך כלל היא מאוד פשוטה, לפעמים היא מורכבת, לפעמים דברים לא חדים וברורים, ולכן אתה מחכה שהשופטים יהיו אנשים הגונים, ערכיים, בעלי ערכים מסוימים שהחברה הסכימה עליהם, שעליהם היא קמה. זה בתהליך שינוי שעלה מצבא. טוב, אני לא רוצה להמשיך, כי אביסור חוקי... אלכס, בבקשה. רק בשביל הדברים האלה היה צריך להביא אותך. אלכס, בבקשה. א', תודה רבה על ההרצאה המאוד מעניינת, אני מאוד התרשמתי לטובה. אבל אני חושב שאנחנו פה... לא חשבת עליי קודם. גם קודם האמת חשבת עליי קודם. אבל לי יש קצת ביקורת, אני חושב שאני לא יודע אם זה עליך ספציפית, אבל בכלל על השיח שיש היום, כאילו איך העם עוד פעם הצביע בצורה לא נכונה, איך העם לא מבין את הרעיונות הנאורים הליברליים, ואיך זה יכול להיות, מצביעים לבן גביר. משהו נורא. עכשיו, למה אבל זה קורה? אני חושב שיש פה הרבה סיבות שאנחנו עכשיו לא נעשה הרצאה למה זה קרה, אני חושב שיש גם שינוי דמוגרפי בחברה הישראלית, יש פה הרבה שינוי עומק בהחלט שקיימים, ואני חושב שיש משהו שאנחנו דנים פה שעות, אנחנו מדברים על הפלסטינאים, דרך אגב אתה הסברת יפה מאוד למה לא הצליחו ניסיונות לעשות שלום עם הפלסטינאים, זה לא רק השמה שלנו, נכון? יש פה בעיה מורכבת. אבל אני חושב שיש פה הרגשה, והציבור שלם מרגיש בארץ מאוים. תראו, הציבור גדול מאוד פוחד היום לנסוע. תראה, אתה נוסע היום בכביש לערד. אתה יודע, מוצאים אנשים עם מכוניות יקרות וזורגים אותך החוצה, זה כאילו תופעה שקיימת. היה פה לפני שנה, שנה ומשהו, היה פה פוגרום גדול מאוד ביהודים. אתה יודע, כמו במולדובה בקישינב, אתה יודע, מה ההבדל? כמעט אין הבדל, אנחנו במדינה עצמאית כבר מעל ל-70 שנה. ויש פוגרום ביהודים, אז אנשים מרגישים מאוימים. עכשיו, איך הם צריכים להביע את עצמם, את האיום שלהם, את ההרגשה שלהם בבחירות? הם הולכים ומצביעים למפלגות קיצוניות. ופה, דרך אגב, הביקורת שלי היא לא רק שמאל וימין, גם הפוגרום היה בממשלת נתניהו, כן? שר המשטרה היה איש ליכוד. אז אני לא אומר שזה רק בא מכיוון אחד, אבל זאת יש בהחלט הרגשה מאוד עמוקה, שאנחנו מאבדים את המדינה, יש פה פחד, פשוט פחד. ואני חושב שאני הייתי הרבה מאוד באירועי השמאל מתוקף עבודתי, שאני כל הזמן הולך בחוגים האלה של השמאל, הרבה מאוד, גם חוגים אינטלקטואליים וגם אקדמיה. יש הרבה אנשי שמאל שם, זה לא סוד. ואתה מקשיב לכל הדברים שאנשים אומרים, וגם בהפגנות, וגם הייתי ביום הזיכרון לרצח יצחק רבין, הייתי בכיכר כמעט כל שנה. ואתה שומע את הדברים, ואתה אומר, תראה, זאת התאבדות פוליטית מה שאנשים אומרים.
זאת אומרת, הם כל כך מרוחקים מהעם, הם מדברים, כל הזמן דואגים למה אנחנו עשינו להם, מה, איך לחפר על אבונותינו, זאת אומרת, זה שיח שהוא התאבדות פוליטית, אבל גם שיח לדעתי הוא לא נכון. לכן, זה שאנשים מצביעים והולכים למפלגות קיצוניות, זה משהו שהוא אפשר להבין אותו. זה לא סתם איזשהו פעם נולדתי אתמול, ואני כאן ואני אומר, אני אצביע עכשיו למישהו פשיסטי. זה לא. ואני גם חושב שיש פה, דיברתי עם הידיד שלי, דוקטור איטלקי, והוא אמר לי נכון, הוא אמר לי, השמאל. זה לא נכון להגיד שמאל בוגד או משהו כזה, זה בכלל אני לא מתחבר לזה, אני חושב שפה שיח צריך להיות פתוח מכל הכיוונים, אבל השמאל שכח מהי הקבוצה שלו. זאת אומרת, זה כמו בכדורגל, אתה יודע, בסוף אנחנו לא נמצאים במקום ניטרלי ששלחו אותנו מהאום לבוא למזרח התיכון ולפקח מה קורה פה. אנחנו נמצאים פה במגרש, אנחנו משחקים בו. ואי אפשר ככה להתעלם, אתה יודע, הבת שלי משרתת בצה"ל, לא משרתת באיזה צבא ניטרלי כזה איפשהו, שאני כאילו לא אכפת לי איזה צד ינצח. ולא היה מסר הברור הזה מצד השמאל, ואני חושב שזה היה צריך לבוא מאנשים שהיום לא נמצאים פה, כמו דוקטור בינון, כמו חיים אסה. זאת אומרת, הם היו צריכים להוביל. חיים אסה מחתן היום את הבן שלו, מתנצל. נכון. שיהיה לו במה זה פה. לא סיבה, לא לבוא. בסדר, תודה רבה. יחיאל, בבקשה, אבל אני רוצה להגיד, קודם כל, ברור לגמרי שאנחנו צד במשחק, ואנחנו, יש מאבק, מאבק לאומי קשה של 100 שנה, וגם לא פלא שמאבק הזה הם מתגברים מצרים כנגד השני, לפעמים הם מוצדקים לגמרי, לפעמים מוגזמים, אבל זה טבעי לגמרי, וכשאתה רואה שאתה מאוים, אתה מרגיש מאוים, אז אתה מגיב את זה, זה לגמרי לגיטימי. העניין המרכזי הוא בעיניי שבמאבק ההיסטורי הזה אנחנו ניצחנו. שום דבר לא מוצלח בשום מקום, שום דבר, אף אחד לא יודע, אבל אנחנו ניצחנו. דיברתי על זה קודם, לאן הגענו, ממאיפה התחלנו, העם היהודי לפני 80 שנה היה בתחתית השאול הכי נוראה שהייתה באנושות, בקושי נהרג, רוב העם היהודי נהרג באירופה, ובזוועה, לא היה לנו כוח. אנחנו בנינו כוח, אנחנו זה כולנו, לא אחד ושניים, בשלושה, ארבעה דורות אחרונים, וניצחנו במאבק הזה. יש ביטוי של צ'רצ'יל באנגלית, in victory magnanimity, אתה ניצחת, תהיה רחב לב, זה גם חכם, ולא רק נכון, מוסרי. אתה לא רוצה, ואני לא רוצה להיות במצב של הערבי בשכם. אבל אני לא מאשים אותנו, כי ניצרנו הצעות, לא כולנו. לא סמוטריץ' של בגביל, אני לא אדבר על נתניהו, לא הציעו הצעות שאפשר לקבל את זה, אבל אם לא הצעות שאפשר לקבל, לא קיבלו, אם רוצים לגמור את הסכסוך, לא נמשיך להילחם. אבל אני, עדיין, אני לא בגולה יותר, אחרי 2,000 שנה שהורי היו, לא בגולה, אני הצד החזק בסכסוך הזה. זה, אנחנו לא רק אובייקטים של ההיסטוריה, אנחנו סובייקטים, אנחנו משנים את הדברים, זו משפעה. ולכן אני חושב שיחד עם העניין הלאומי... סליחה. לא חשוב, נתין לו. אני עשיתי מצב טיסה, ואני לא מבינה. מטוס. זה טיסה לשום מקום. תזרוק את זה לקיר, זה יעבור. אבל אני חושב שהעניין היהודי הלאומי זה העניין שהביא כולנו הנה. אנחנו הורינו ואנחנו נאבקים עליו, נלחמנו עליו, עיכבנו עליו והצלחנו. זה מאבק שניצחנו עד כמה ששום דבר לא סופי בחיים. הכל יכול לקרות תמיד. אבל אנחנו במהלך, השאלה היא איך אתה מתנהג. הערכים הבינלאומיים, אני לא חלק מהקהילה הבינלאומית לבד, אבל כן, אני גם חלק מהקהילה הבינלאומית. אני שומע מוזיקה שנכתבה בגרמניה בשנת 1800-1700. אני רואה משחק כדורגל שמשחקים בין לידס ובין טוטנהאם באנגליה, וגם זה מעניין אותי. אני מדבר שפות, אני רואה את התיאטרון. העניין היהודי הוא מרכזי אצלי, כולנו. אבל אנחנו לא רק דבר אחד, אנחנו גם חלק מזה מערכת ערכים כללית אנושית. ובתוך הדבר הזה, היחס לאחר, חוץ מהצד המוסלמי, הוא גם כדאי ללכת להפוך את כל הצד הערבי. כמו שהם מדברים, לאויבים זה טעות, תשאל את השבת, אני לא יודע איך להגיע אליהם, אני הייתי באין ספוף דיונים לשבת, מזה 30 שנה שאתה ישן עם שירותי הביטחון, עם כל ראשי השבת, תמיד אלה היו אומרים, תפסיקו לדבר, 95% מהם לא רוצים להתחיל, הם ישראלים, הם גם מוסלמים, כמו שאני דתי או לא דתי יהודי, הם גם ערבים, אבל הם גם ישראלים, תחזק את הישראלות שלהם, יש שם מיעוט, אני לא יודע אם היום הוא 0.5%, כמה 2%, שוב, פלא אדם, יש שם, אני לא יודע על הפשיעה בנגב, בסדר, אז מה נכון לעשות? לתת להם...
ביור מוצא עכשיו במכת הלילה, זה הרבה. זה יוסקה, אתה בוא לבית ש... בסדר, נו, זה יוסקה, זה מכת הלילה מחליל הקסם. אתה אוהב את הסופרן היפות שיש. זה רציני, אנחנו היום מנהלים את העניין, אנחנו צריכים להתנהג כמו שלא ידענו ולא יכולנו להתנהג ב-2000 שנים של פיתוח מסורת והלכה יהודית שהתגוננת בפני הגויים, כי באמת כמעט בכל הגליות כמעט תמיד היו צרות. מקסימום סבלו אותנו או לא סבלו אותנו עד האסונות הכי גדולים. היום אנחנו חזקים, מה אנחנו רוצים לבנות? גם בהיבט המוסרי, גם בהיבט המעשי. אתה יכול את ערביי ישראל להכניס פנימה, לחבק אותם. כלומר, אני לא מדבר על ביטחון, ביטחון תלחם, תפעיל את הכוח שיש לך כשצריך להטיל אותו. אבל להכניס את כולם, בביטויים שאני לא רוצה לחזור עליהם עכשיו, זה מה שנאמר שם. איך הוא אמר עכשיו? לא את כל הערבים הוא רוצה לגרש. לא את כל, 80%, לא. אז זה דבר נורא, תחשוב שאתה היית במקומה. אז אני לכן חושב שנכון שהיה, יש כישלון נורא של המשטרה בטיפול בנגב, וזה לא קשור לא נתניהו ולא לבנט ולא לפיד, זה כישלון עמוק. ואני לא, אני חושב שזה כישלון, אני לא מכיר את הפרטים, לא למדתי את זה, כשאתה רואה את התמונות המזעזעות האלה בנגב, זה נורא. שהיו תמונות של פרוטקשן, גם בגליל, בכל מקומות, אני מבין שהמשטרה כן עשתה מהלכים גדולים פה, התחיל לטפל דרך הכספים וכן הלאה, שם נדמה לי שזה שינוי, אני לא יודע מי יהיה שר המשטרה, מה יהיה, אני לא מדבר על האיש הספציפי, זה כישלון גדול, ושיש תגובות, אני מבין זה. עדיין, זאת לא, עדיין יש איזה מעצורים שאני הייתי נעצר בהם. כמו שכל ישראל, כל מדינת ישראל אמרה, כהנא לא, הוא לא לגיטימי, זה לפי דעתי לא משובת נעורים של האדון בן גביר. יכול להיות שהילד הוא עשה דברים, יכול להיות שהוא לפני שנתיים וחצי, בבית שלו הייתה תמונה של ברוך גולדשטיין רכיר, והוא הורשע בתמיכה בטרור. אז אני לא יכול להצביע אדם, אני יודע מה הוא מייצג, אני ראיתי מה קרה בעולם לדברים כאלה. והוא היה עכשיו בהזכרה אחרי שהוא נפגע. כן, אני מבין את הסיבות. אבל אגב, אחרי כל הדיבורים שדיברנו על הסיבות, תזכור מה קרה פה. הפער בין המחנה אחד לשני הוא כמה, 30,000 קולות. זה לא שהעם שזב משמאל ימין ומשמאלה. בסוף זה כמעט דומה, הצד הזה אמור, גם נתניהו עושה עבודה טובה וארגן את הכוחות שלו ולא היו בעידודי קולות משמאל, גם הערבים המפוצלים וגם מרץ והעבודה לא התחברו, ולכן זה יצא כך. אני לא רוצה לברוח מזה, כי אם אתה בכל מדבר על יהודים, הציבור היהודי האחראי ברורה, בלי הערבים זה מאוד לצד האחד, נכון, חלק מזה נובע מזה, אבל אני טוען עוד פעם, באופן טבעי אנשים ילכו לקבוצה. אתה אמרת לקבוצה כדורגל, כשאני אוהד מנצ'סטר יונייטד, או ברסה, או ביתר ירושלים, או הפועל תל אביב, אז לא מעניין אותי מי השפה, או לא מעניין אותי מי נגע ביד, לא ראיתי, השופט הוא או שיש אלוהים, או ששופט הוא בן, אתה יודע מה. ככה זה כדורגל. פוליטיקה לא צריכה להיות כזאת. אני לא עולה עם הקבוצה בכל מקרה, אני צריך להחליט, נכון לעשות ככה, לא נכון. אנשים חושבים בקבוצה, הם מצביעים, אמרתי, זהות, קבוצה. אני בקבוצה שהשחורים הם מצביע דמוקרטים, אני בקבוצה של הנוצרים הם מצביע... אני חושב שהרעיון הדמוקרטי ביסודו הליברלי, ההומניסטי, שאדם חושב, הוא לא רק עם הקבוצה, הקבוצות חשובות, אני חלק עם קבוצה, הקבוצה שלי, רדפו אותה, היום היא חזקה, עדיין אני רוצה לחשוב באופן עצמאי, ואני חושב שרוב הציבור החליט על רוב מאוד קטן מכאן לשם, וזה לא מאבק עבוד שנגמר הסיפור, זה גם לא שמאל וימין, אני חושב שזה מעבר לשמאל וימין, ואני לא יודע מה רע ביני השמאל, ימין אין לי מושג, להגיד, זה מילים ש... שהמטען שמאל זה מסטלין ועד טוני בלר, וימין זה מהיטלר ועד מרגרט תאצ'ר, זה מה זה בדיוק, מה זה שמאל, זה מילים מאוד טעונות שאומרות כמעט כלום, או אומרות הכל. זה לא מעניין אותי, אותי מעניין בסוף מי אנחנו, ואני חושב שאנחנו צריכים לנהוג בצורה, בעוצמה, כארצות חזקים, אבל גם באנושיות. זה מה שקוראים לאומי ליברלי. החלק הזה נחלש, והוא עניין לא של הציבור, אין לי טעות הליכודניקים שאני חלק גדול מכיר הרבה שנים, אני חושב טעות בהנהגה. שלא מובילה לריסון הכוח, ריסון העוצמה, לא רק לעצמה, אלא גם לציבור, צריך להתנהג אחרת, לא מפסידים שום דבר על הכוח בעניין הזה, צריך להתנהג בצורה הגונה, לא תמיד אתה רואה את זה. יחיאל, תציג את עצמך. אני יחיאל, הרקע שלי עם תחום ההנדסי והעסקי, גם אני תלמידה של אגסי, היום אני דוקטור לפילוסופיה של המדע. של המדע. אבל הדוקטורט שלי עוסקת באינטראקציה בין ההתפתחות הטכנולוגית המואצת היום והמדע. מה קורה שם שם? בעיה. שתי נקודות. נקודה ראשונה, אני חושב שאחת הבעיות בשיטה הדמוקרטית שלנו זה החוסר חקיקה בנושא המפלגתי. יכולה לקום מפלגה כמו יש עתיד, שבן אדם אחד מכיר, הקשרים, כספים וכך הלאה, וגם רצון טוב,
ובסוף הוא גם מגיע להיות ראש ממשלה, והוא מחליט שם הכל פה אחד, מה שנאמר, ובסופו של דבר, וזה לא רק מפלגה אחת, אפשר לדעת ישראל בטון ועוד, זה הליך מקובל כאן אצלנו, ואין שום חקיקה בנושא הזה. בסופו של דבר, יש כ-150 אלף, אני אקרא להם עסקנים, למרות שאולי לא כולם, אבל רובם, שמחליטים מי האנשים שיהיו בכנסת, מי האנשים שיהיו בממשלה, ובזה הכל, וחלק גדול מהאינסנטיב שלהם זה, בסופו של דבר חלק גדול זה ג'ובים בכל העסק הזה. וזו בעיה, ואני חושב שהמחוקק היה חייב, הוא היה צריך להתייחס אליה כבר מזמן, שברגע שהחקיקה, המפלגות התנהגו בצורה הרבה יותר דמוקרטית, ועל בסיס יותר רחב מאשר אולי, לא יודע, בליכוד יש 50 אלף, 70 אלף מתפקדים, או זה אולי לא משנה, אבל זה בסיס הרבה יותר רחב בכדי להחליט מי האנשים שמגיעים. זו נקודה אחת. התייחסות שלך, בבקשה. והנקודה השנייה, לדעתך, ברמה הדמוקרטית, לא, אם היית נשאל היום, האם יש עתיד והמחנה המחלקתית צריכים להצטרף לליכוד, ירדה לכי משלת אחדות, מה היית עונה, אם אתה רוצה להתייחס לזה? השאלה הראשונה היא שאלה... תודה. וגם כל על ההרצאה שאני עוד הייתה פנטסטית. השאלה הראשונה שלך, שאלה רצינית. אני חולק קצת על התיאור, כי הוא לא נעשה, כי הוא נעשה. אני אגיד לכם דרך הבחירה, בתנועת החירות ובליכוד, הרבה שנים, הייתה ועדה מסדרת כזאת, נקרא ועדת תרכובת, מילה כזאת יפה, וחף ולכות, מלכו ולהרכיב. ובשנת 77, שזה כבר כמעט 50 שנה, היינו חבורה של צעירים, היה שם מיגאל כהן אורגד, רב השלום, ואני הייתי, ומדיום, אני לא זוכר כמה אנשים הייתי, עוזי לנדר, שאמרנו, לא בסדר. רוצים שלא בחדר אפל עם עשן סיגרות, אז היה מקובל לעשן, יחליטו שזה יהיה ולא יהיה, ואנחנו נעשה מהפכה, ונביא את הבחירות למרכז. ניסחנו שיטה, כתבנו שיטה, שקראנו שביעות, אבל קרא פאנל, מהפאנל שביעות, וככה נבחרתי כמה פעמים. אגב, גם מהפכה, מפלגת העבודה ראתה כי טוב או כי רע, והלכה בעקבותינו ועשתה את הסיריות במצטה אחרת. זה, העברנו את הכוח מהחדר העשן עם 10 סגנים נגיד, וראש המפלגה אומר מה הוא רוצה. אני לא יכול לעשות את הבדיחה פה, זה לא נוגע בנושא עלה בראשי. חיים צדוק היה משפטים, הוא חיים צדוק סיפר בסתיקת סופימה ועושה, עשיתי איזה רעיון איתו לספר שיצא ספר צדוק, שאני חושב לדוקרטי, בקושה אני רעיין אותו. עכשיו יש 3-4 ישיבות, על כל חייו והם מהדמנית. סיפר לי ששנת, לא זוכר, 50 מה שהוא רצה להיבחר למפלגת העבודה, ודה ועדת תרכובת כזאת. אדם מסדרת. אז הוא אומר שהסיפור הבא, מישהו הציע, אני לא מציע את חיים צדוק. אז אמר, לא אין שג הנצר, מישהו, יש לך תימני אחר, לא צריך. תימני כבר אלה, לא אין צדוק, לא אין צדוק. זה סיפור שחיים צדוק סיפור. זה ועדת תרכובת, סליחה שאני חוזר מהסיפור שהבאתי את האוזני ממנו. אז הוא לא בדיוק תימני, הוא נולד ברב הרוסקה באוקראינה, זה בכלל משהו אחר. אז אמרנו, נבוא למרכז, וראינו איזה מהפכה, באמת חברי מרכז בליכודי, אולי 1,000, 2,000, וככה נתנהל העניין. וראו חברי המרכז שזאת הדרך לעשות מה שאמרת, ג'ובים, ואז אני מלחמות קשות מאוד על זה, אמרו, מה, אתה רוצה שנבחר בך, אז אני צריך רישיון, אני צריך זה, אני אהיה תלוי בחברי המרכז. פעם אחת כשגמרתי להיות, כשהייתי שר משפטים, 4 שנים, והיו בחירות בשנת 92, והיה נדמה לי בגני התערוכה באיזה מקום, והנהג שלי היה לי נהג לסנטר המדינה, אבל חייבים במשטר עכשיו עקוב מזרחי, אומר, תשמע, באו אנשים אמרו מרידור, לא נתנו חנינות, לא נסביר שם. אני יודע, ביקשו, מגיע חנינה, כי האיש שלנו. אמרתי, אתם טוב, אתם נורמליים, אני אתן לכם סיפור, באו אליי אנשים לבקש, באו אליי מעט, כי אני ידעתי כאחד שלא ייתן, אבל אחרים היו, היינו תחת לחץ נוראי של חברי המרכז. ואז אמרנו, לא, נלך לפריימריז. זה היה הרחבה נוספת. ובאמת הלכו בליכוד לפריימריז, וגם מפלגות חלק הלכו, חלק לא הלכו. ואז התחילה הסיפור של איך קראו מפלגת עבודה, ארגזים, ארגזים קראו. מפלגת עבודה, כמה מדי קולות. לקחו, אני לא אגיד שמות, אני יכול לתת שמות, אבל לקחו ישיבה, ישיבה, ישיבה שאומרים, או כפר של אחד המיעוטים, לא אגיד את השמות, או בית חרושת, או תעשייה מסוימת, שלא יודע באיזה אחד מהתווך, באיזה מקום מעל הארץ,
ואתה רואה שהם מביאים בוכתות כאלה אנשים, והם כולם אוטובוס מצביעים. אז זה כאילו טוב, אז אתה נהיה תלוי בקבלני קולות. אין שיטה שהיא כנראה חסינה בפני היצר, ואתה צריך כל פעם להיות, להישמר. אנחנו העברנו חקיקה בכנסת, אני פתאום, המשרד המשפטי נתחלנו עם היועץ המשפטי חריש, למנוע את המינויים לחברות הממשלתיות. שנת 90, פרס הפיל את הממשלה, 3 חודשים את שמיר הקים ממשלה, ושמיר ביקש שאני אהיה שר אוצר. לא נעשה, תיאלתי את האוצר, את האוצר המשפטי, ואני מגיע לוועדת הכספים של הכנסת. היה שם, הייתה ראש רשות החברות המציאות, מי הייתה מי לא הייתה מישהו, אני לא זוכר מי היה רשות החברות, של 90, מרי אולי זוכר, והוא מדברים, שואלים אותו על הדירקטור, והוא אלפי דירקטור מחברות המציאותיות. אז התשובה, יש לו פרוטוקול, אני לא זוכר מי זה היה, 2/3 מהדירקטור הם חברי מרכז ליכוד בעבודה. אתה צריך לבחור את האיש הכי מתאים לחברת הברום, שמבין בברום, לא? אז ברור שהבחירה לא הייתה עניינית. אז זה עשינו שינוי, וכתבנו שאדם לא יבחר אם יש לו זיקה פוליטית, אלא אם יש קישורים מיוחדים. בהתחלה זה היה חוות דעת של היועץ חריש, ואחר כך זה הפך להיות חוק בכנסת, וחוק החברות הממשלתיות נדמה לי. והיה ניסיון כל הזמן, שקבוצה אגב לא מהליכוד דווקא, הייתי אני, ג'ומס, נדייגה, היו קבוצת אנשים, ממשלות שונות, שעשינו מאמץ, עזוב את השמות, אז היה מה, הכנסת העבירה חוקים, ושהוקמה אחר כך, לא בימי, נבחרת הדירקטורים, זה לא אורן פוגל, מי התחיל את זה, אני לא זוכר. לפיד. בסדר, נעשו ניסיונות למנוע את הפוליטיזציה של מינויים. כי הפוליטיזציה הורגת את השירות, היא הורגת אותו. אבל אני אומר לך, זה לא היה קל. אני זוכר שהייתי הולך לחוגי בית, אני זוכר חוג בית בצפון, באיזה מקום, הכרתי את זה פריימרי, ודיברתי נגד מינויים פוליטיים. ואמר לי לנהג, תגיד, אתה נורמלי, הם באים הנה בשביל לקבל מינויים, מה אתה אומר לגבי מינויים? זה ככה היה. בשנת 80 ומשהו, היה ביקור בסניף חירות בירושלים, ביני לבין בחור צעיר אחד, שלא היה חבר עבד, הייתי חבר עבד, קראו לו צחי הנגבי. ואני אמרתי, מישהו הציע, גם הוא ניסה כבר שהיה אחרי איזה בחירות, שנכין רשימה של מינויים נציע לשרים. ואני אמרתי, השתגעתי מזה, גם שמפגל להציע מינויים, ואז התנפל צחי ודיבר, אנחנו צריכים למנות החירות עם בני משפחותיהם, משפטים כאלה. הוא יצא ברשימה. ואני, אגב, טוב, עבר, אני לא מינו, כי אמרתי לא מנים ועדות כאלה. אחרי שבועיים שלושה, בעיתון כל העיר, יוצא אצל שלום ירושלמי, כל הפרוטוקול. הרגשתי נורא, אחרי חשוב שאני הדלפתי נגד צחי. בסוף התדבר, אמר לי, שאלנו מי הדליף את זה. מישהו רצה שידעו שהוא רוצה את זה. הפוך, בקיצור. אז היה מאבק על זה כל הזמן, מינויים פוליטיים זה חלק מה... כן, יש מקומות שזה מקובל. אבל אני מסתכל בסוף על הפקיד, שאני רוצה שהוא יהיה הפקיד הכי טוב לעניין חברות ממשלתיות, או לעניין כלכלה, או לעניין חינוך. אני לא רוצה איש פוליטי שם, לא כי איש פוליטי תמיד רע, אלא כי אני יודע שהשיקול יהיה אחר. והאזרח זכאי לאיש הכי טוב, לא דבר אחר. החלטה עניינית משיטה, לא שיקול לא ענייני. זה מאבק גדול, אז היה מאבק, לצערי עכשיו זה הולך הפוך, אתה רואה? איך אמרה גברת נירי רגב, למה צריך רשות שידורים, אם אנחנו לא שולטים בה? מי שרוצה לשלוט, כמו שדרך הקלטות מוזס, או דרך וואלה, או דרך תקשורת, או דרך כל... וכשהתקשורת עוד מבקר, רוצים מבקר המדינה חלש, רוצים בית משפט חלש, רוצים שלטון בלי מצרים, זה לא טוב, על זה הדיבר. השאלה, הנקודה השנייה, אני רוצה להתייחס, הצעה ללפיד וגנץ. אני, תראה, זה, אתה יודע, זה... בסדר, אני... דילמה לא פשוט, והתשובה שלי תהיה ברורה. אנחנו, אני אגיד, נתניהו, אני לא בא למדברתי, אבל לא הרגשתי אפילו בצורה מכובדת, אני מכבד אותו, בלי קשר, יש לי ויכוח איתו, יש לי כעס עליו, ויש לי גם הערכה אליו, זה לא קשור שני הדברים שאני... אין לו אפשרות להקים ממשלה שהוא היה רוצה לו. אין לו אפשרות, שהוא היה רוצה, שאני רוצה בטח. ואני חושב שזאת לא טובה וזאת לא טובה. אני חושב שממשלה היא שיש שם... ששר המשטרה היה אדם שישב, שהורשע כמה פעמים בעבירות חמורות, הוא היה יעד לשב"כ, והיה אדם שני שאולי יצא ביטחון, הוא שר אחר שהיה במעצר עם מלאות פרטים. וכשמדברים, אני חושב שזה רע לו והוא לא רוצה, אבל הוא נמצא במצב שכך הוא ניצח. אז תהיה לו חב דילמה, אני לא יודע איך הוא יפתור אותה, הוא כן מוכשר פוליטית, פה יהיה משחק שקוראים באנגלית צ'יקן, מי ברגע האחרון, או בריטמנשיפ, מי יוותר, יוותר. אני מקווה שהוא יהיה מספיק חזק, לא להגיע לאנשים שמסוכנים למדינה לעשות את זה, אני מקווה, אני לא יודע איך זה. אני לא יודע אם, תראה, פעם אחת גנץ הלך איתו, וברור מי יפר את ההסכם בצורה בוטה וגסה, בלי להגיד מילה אפילו. אז אני לא חושב שגנץ ילך איתו הפעם, אני לא יודע, אני לא בקשר עם גנץ, ואני מכיר את גנץ היטב, אנחנו לא מתייעץ איתי, ואני לא יודע מה הוא יעשה, ואני לא בטוח שיש לו בכלל מפלגה ללכת איתו לזה. אבל אולי כן, אני לא יודע. תראה, זה, הדברים יתפתחו. אם יהיה מאבק גדול פה, ונתניהו יגיד בשום אופן לא סמוטריץ' ולא בן גביר ולא ולא ולא, ואלה, והנה הולכים לבחירות, וכל אחד מהם ישקול, איך אני אצא מזה?
נתניהו עם עוד בחירות הוא לא בטוח שהוא רע לו. אני לא מציע לו את זה, אני לא נותן לו לצעות, כי הוא די חזק בציבור. הוא הכי חזק כבן אדם יותר מכל האחרים. הם יכולים להגיד למה הם לא נתנו ממשלה, אני מקומו הייתי נאמן, זה לא מבטל. האם הוא יעמוד ושהוא יהיה חלש? לפי הסיפורים שאני לא אכנס את זה, שמי חלש מחזק אני לא רוצה להמשיך פה, אין לי מושג. חכה בני. אני נורא מצטערת. סליחה חברים, יש לנו, אנחנו, יש לנו שלוש דקות, קצר, שתי מילים. כן, אז דורון לוק, זה לחקר המקרא אני עושה. המקרא. ממש קצר, אז קודם כל אני חושב שראינו פה דוגמה טובה לבעייתיות שאיבדנו בעצם את השוויון בפני החוק. כי כמו שאתה אמרת, רבין, אולמרט התפטרו, לא לדבר על אופר שהתאבד ושידלין שנכלא, אבל כשזה מגיע לימין, כשמגיע להרצה של מנהיג, שהמנהיג מעל הכל, אז הדברים משתנים. ואני חושב שזאת הנקודה המרכזית שצריך לשים עליה את הדגש, שעברנו פה למצב של מנהיג מעל הכל. והערה אחרונה רק זה בקשר לשלטון במדיה, בווירטואלי, שפשוט אני, 4 חודשים, אני ראיתי רק פרסומות נגד מערכת המשפט. כל הפרסומות, אין, לא פועלים, כל העמותות של דמוקרטיה, שאני מתאר כפי שאתה גם קשור אליהן, לא רואים אותן ברשת פשוט. תראה, לגבי אני אגיד בקצרה, צריך להגיד אפשר ש... כתוב שלושה שישבו לא אמרו דברי תורה, זה כאילו אנחנו נבחי מתים. אז צריך להגיד משהו דבר תורה, אתה דיברת על החלק, השאלה הראשונה שלך, לגבי השוויון לפני החוק, גם מנהיג מעל הכל, לא לחינם בתורה פעמיים, גם משה רבנו וגם שמואל מתנגדים למלך. עם רוצה מלך, ושמואל אומר לו, למה הוא ייקח את בנותיכם לעופות ולרקחות, וייקח את הסוסים שלכם והכל, לכן הוא מתנגד למלך, בכל הכוח. גם משה גם שמואל לא שומע לו, בסוף שמואל מושך את שאול ואחר כך את דוד וכן הלאה. אבל בתנ״ך יש עוד בית אחד, שיש מלכים, אפילו החזקים ביותר, דוד המלך, והם חוטאים, דוד עם בת שבע, אוריה החיתי. אז בא, יש מישהו, נתן הנביא, בא ומשה לא נשאר כבשת הרש, אומר לו, מה עשית פה? כשאליהו הנביא, שעומד מול אחיו, שהיה מלך גדול, למרות שהתנ״ך לא אוהב אותו, היה מלך אחד הגדולים שהיו בישראל, כבש מפה ועד שם, כשהוא לוקח את קרן אבות הישראלי, אז בא אומר לו אליהו, הרצחת וגם ירשת. היה תפקיד למישהו להגיד, גם לכוח אחד הכלל מוגבל, אסור לעשות את זה, גם כשאתה מלך, יש גבול, לרוב מה שאתה קורא, יש גבול, יש אסור. מי עושה את זה היום? אז לבעלת המשפט יש תפקיד כזה, הדתיים, זה לא נעים, אני לא רואה את הרבנים שעוצרים את זה, להפך הם בחלקם אפילו הפוך מזה. אז זה באמת התפקיד הנביא הזה שאין היום, פסקה נבואה מאז שחרב בבית אומרים, אבל מי בחברה הישראלית עומד ואומר לשליט, לא חשוב, ראש ממשלה, שר, נשיא, מישהו, שופט, שעושה דברים חמורים, מראש, לא רצה את זה, שמואל רצה שאלוהים יהיה מלך, טוב, רצו מלך, כי מלך בלי מלך, בלי שלטון אי אפשר להקים מדינה, אני מבין, אבל הטבע האנושי הזה, מה שקרה, נקרא, power corrupt, power tend to corrupt, absolute power tends to corrupt, absolutely. כוח עלול להשחית. זה טבע אנוש. זה טבע אנוש, ולכן צריך לבייסר כל הזמן מנגיונים שיעצרו. זה אין מהלך אחד. אז יכול לבקר מדינה חזק בעיתונות חופשית חזרה, במשפט חזרה. משה שמואל, אפשר ללכת הלאה? ישעיהו הנביא. מה זה שתהיגו את ישעיהו בשבת חזון, בפרק א' בישעיהו. חייתה על זה מה קירה נאמנה, ושרייך וכן הלאה, מדבר בלשון הכי קשה. השחיתות, השוחד שלהם, זה היה מי שאמר את זה היום. אז אם שאומר את זה היום, הוא לא נביא, הוא שמאלני. המנהיג הראשון הוא שופט עליון, משה. נכון, בסדר. יוסקה, האם אתה שומע אותנו? או שהתנתקת? רציתי לא, הוא נמצא שם. יוסקה, פשוט רציתי שהוא יגיד כמה מילות סיכום. אם אתה יכול להתקשר לאהוב היחל. על כל פנים, אנחנו רוצים להגיד לך מאוד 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 תודה רבה, זה אכן היה ברור, פשוט, מותר לי, מה שאמרת היה פשוט, ואם מותר לי להגיד בסודריים, בלי שאף אחד יכעס, גם צודק. ותודה רבה לך.